למי שהצטרף אלינו, בעיקרון אנחנו נדבר היום על אפשר בלי ריטלין במטבח ואפשר בלי ריטלין בכלל. זה אירוע שאומגה 3 גליל עושה בשיתוף עם השפית הנפלאה, אביטל סבג, חברתי הטובה. אני מתחיל בגילוי נאות קצר, וזה אני אתן לאביטל להציג את עצמה. אז מה אני לא? כולכם יכולים לראות פה על המדף, על המסך. אני לא רופא, לא מטפל, לא נטורופט, לא דיאטן, לא מוסמך להגיד לאף אחד שום דבר. כל מה שאני אומר הוא לסמך דעותיי וידיעותיי האישיות, וזה לא המלצה לאף אחד, או לא הנחיה לאף אחד לעשות משהו. אם מישהו משתמש במה שאני הולך להגיד היום, הוא עושה את זה על אחריותו. מה אני כן? אני המייסד, היועץ המדעי והבעלים של אומגה 3 גליל, ביחד עם אורנה שקודם הציצה כאן, ופיתחתי פרוטוקול לגמילה מתרופות פסיכיאטריות בעזרת תזונה שנקרא פרוטוקול אומגה, והפרוטוקול הזה למעשה מורכב ממה שאביטל תראה לכם, לפחות מבחינת הגישה למצרכים, וממה שאני אראה לכם בהקשר של אומגה 3. ותזכרו למטה כתוב שאנחנו נדבר על תוספי תזונה, אבל משרד הבריאות קובע כי ייחוס גבולות ריפוי לתוסף תזונה אסור על פי הוראות החוק. כלומר, אנחנו נדבר על אוכל ותוספי תזונה ולא על תרופות. עכשיו אני רוצה להעביר את השרביט לאביטל, שכבר נמצאת במטבח עם מוצרים מדליקים, שהיא תספר לנו קצת על עצמה, ומה היא הולכת לספר לנו היום. אוקיי, אז תודה גיא. אני מאוד נהנית להעביר איתך סדנאות כבר הרבה מאוד שנים, זה עונג צרוף. גם בחוויה של הידע שאתה חולק איתנו, וגם את האפשרות להנגיש למשפחות ולקהל אוכל שהוא יותר מדויק, ובאמת מסייע לכל התהליך של באמת תפקוד נכון של המוח, ובכלל של מערכות הגוף. וצריך להבין שלחיות ללא תרופות, זה אומר לחיות עם אוכל יותר מדויק, אז זה הולך ביחד. מה שהיום אנחנו התכנסנו בעצם זה אנחנו ממש עם סיום הלימודים, לא כל כך היו לימודים השנה, אבל עדיין יש אפשרות באמת לקחת את התקופה הזאת עכשיו של החופש, ולהתחיל לסייע לילדים שלנו לקבל מזונות טובים על מנת שהם יתחילו את השנה עם אפשרות לא לקחת באמת כימיקלים, ולהשלים מה שהמוח שלהם זקוק לו עם תזונה נכונה ותוספים. אז היום בחרתי בעצם להדגים 3 מתכונים. אחד מהם זה שייק בלו מון, מדהים, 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 שהוא עשוי מהצעה כחולה מהממת, שהיא בעצם פרוטאין מאוד מאוד חשוב לכולנו, ונותנת את הצבע המדהים הזה בשייק. ואני חושבת שילדים מאוד מאוד אוהבים צבעים, אז ככל שהצבע ככה יזכיר להם באמת דברים שהם מתחברים אליהם, מבחינת מסטיק או פלסטלינה או כל דבר כזה, אז זה מבורך. מה שיש פה במשקה הזה זה מלון, בננה, וניל והצעה כחולה. אז זה משקה בלו מון, והוא ממש ממש טעים, אני ממש ממליצה לאמץ אותו ולעשות אותו עם הילדים, וזה יופי של דבר שיכול לחכות להם בבוקר, לפני שהם הולכים לבית ספר, זה בהחלט מנה מזינה. עוד מנה שאני אכין בהמשך, זה חביתת ירק, שהיא על בסיס של קמח חדשים וירקות. תעשו קלוז-אפ על המצרכים. אוקיי. חביתת ירק? כן, אוקיי, חביתת ירק שתהיה מורכבת מעגבניות, בצל, זוקיני, והיא תהיה, אנחנו נתגן אותה עם שמן MCT, כן, נדבר על השמן, נראה אותו בפעולה, ומתכון האחרון זה יהיה טורטיה מקמח מלא, ללא חומרים משמרים, אני קצת אסביר בשפע הטורטיות האלה איך אנחנו צריכים לבחור טורטיה נכונה, ונכין אותה עם שווארמה טופו וירקות, אז יש לנו למה לחכות, אני כבר מייררת פה. זה נראה מדהים, ורותם, תעשי רגע סיבוב עם המצלמה, שנראה את החלל, כי אביטל ואני עשינו, אני לא מגזים, עשרות סדנאות, שעברו אותם מאות הורים, כשאני נתתי בהרצאה פרונטלית את כל המידע שאני הולך לתת היום, אולי קצת יותר בעריכות, ויש לה מתחם ממש מדהים עם לעשות סדנאות אוכל ובישול לילדים, ועוזרת להמון משפחות לצאת מהפרעת הקשב. אז אוקיי, זו מתכונת קצת שונה היום, אבל עדיין שווה. יופי, אז אביטל, אני אעבור... לחיים, גיא, אני כבר שותה.
כן? את כבר שותה, איזה כיף לך. זהו, הבעיה שלא נאכל איתו מהמזון היום. בדרך כלל, כשהיא עושה סדנאות אצלה, אז אפשר ממש לאכול את האוכל בסוף הארוחה, ואפילו שאין בסדר, זה מעולה. ברור, ברור. אז לחיים, אני עושה לחיים כאן עם רותם. חיים. אוקיי. מי שאומר לכם אומגה 3 צמחית, אני אסביר את זה גם בהמשך, זה לא מה שעוזר לילדים שלנו עם הפרעות הקשב. למדתי שכל אומגה מתחמצנת על המדף. איך למדתי את זה? גם בדרך הקשה. חצי שנה בערך אחרי שילד התחיל לקבל אומגה 3 במינון גבוה, כבר אין לו טיקים, אין לו כמעט התפרצויות זעם, הוא די בריא, פתאום הטיקים חוזרים, ההתפרצויות זעם חוזרות. ואני מאוד במבוכה, מה זה יכול להיות, אפקט פלצבו, מה קורה פה, אולי זה סתם הייתה טעות, ואז אני בודק ורואה שהעצבה היא עצבה מאוד זקנה, שתכף פגע תוקף, עדיין לא פגע תוקף, אבל יש לה רק עוד חצי שנה תוקף, אני פותח ומריח את הקפסולות, מוציא את השמן, תואם אותו, בודק אותו, אני מגלה שהוא מחומצן. וחמצון, זאת היא הנקודה המרכזית, עליה הקמתי את אומגה 3 גליל, שהיא בעצם רשת של בתי קירור ושינוע בקירור, שמבטיח שהדג שנותנים הסרדין בתוך הקפסולה לא יהיה מקולקל. כמה לקחת? גם למדתי על בשרי. בערך בגיל 12-13 ילד התחיל לצמוח, והמינון לא הספיק לו, ועוד פעם הטיקים מתחילים לחזור, כבר 3 שנים אחרי שלכאורה הוא בריא, ואז גיליתי שצריך לתת משקל מנורמל לפי משקל גוף, אני אסביר גם את זה. למדתי את החשיבות של ויטמין E, לא כל כך על הילד שלי, אבל הורים אחרים, בייחוד לילדים אוטיסטים, שנתנו אומגה 3 ואמרו, בהתחלה זה עובד נהדר, ואחרי זה מפסיק לעבוד. וחקרתי ולמדתי שחייבים לתת ויטמין E, כאשר נותנים לילדים כאלה עם הפרעות קשב, אומגה 3, ויטמין E צריך ללוות את זה. למדתי את החשיבות של הורדת סוכר ועמילן, גם זה בדרך הקשה. האימהות בקבוצה אמרו לי, תשים לב מה קורה כשהוא אוכל סוכר. ושמתי לב שכל פעם שהילד לוקח שלוק מכוס קולה, הוא נהיה בליסטי. אז גם זה נהיה חלק מהפרוטוקול שלי. למדתי את החשיבות של הורדת שמנים צמחיים ומטוגנים, גם על זה אני אדבר, והיום בסך הכל אני אשתף אתכם בכל הממצאים האלה, שתדעי לעשות את זה בצורה מתומצתת ומהירה. אז התוצר של הלימוד שלי היה פרוטוקול אומגה, ככה הוא נראה, הוא פורסם באנגלית, ביצעו אותו כבר מאות משפחות, פורסם במאמרים בינלאומיים, בעיקרון הוא מדבר על הורדת סוכר ועמילן, הורדת שומן טרנס בשמנים צמחיים, מתן אומגה 3 וויטמין E במינון נכון, והוויטמין E מפשוטו, וירידה הדרגתית בתרופות. והדבר הזה כאמור עבד כבר עם מאות משפחות בצורה מאוד מוצלחת, כל אחד יכול לעשות את זה באופן עצמי, עם פרוטוקול עצמי, ומי שמתקשר אנחנו גם מציעים שירות של ליווי בפרוטוקול מודרך. אבל אני לא אדבר היום על הפרוטוקול, זה לבד סדנה של 1.5 שעות להסביר איך עושים אותו, רק תדעו שזה קיים. עכשיו אני רוצה לדבר על המחלות שאנחנו כן חולים בהן, ולטעון שאנחנו חולים במחלות זיהומיות זמניות, לא במחלות זיהומיות זמניות כמו קורונה ושפעת, זה דווקא המקרה הקל, אלא אנחנו חולים במחלות כרוניות לכל החיים. ואני רוצה להדגים לכם 3 מחלות כרוניות שהן ברמה של מגפה. אחת זה אוטיזם. אלה נתונים מה-CDC האמריקאי, נתונים שהם אוספים והם אמינים ובטוחים ובדוקים. 1970, 1 מ10,000 ילדים בארצות הברית, אוטיסט. 2018, 1 מ60 ילדים אוטיסט. עלייה של פי 15 תוך כמה 40 שנה. מגפה שנייה זה מגפת הפרעות הקשב. 1998, 1 מ17 ילדים, 2016, 1 מ10 ילדים. עכשיו מגפה שלישית שלכאורה לא קשורה, לא הפרעה פסיכיאטרית, סוכרת. 1 מ100 אנשים בארצות הברית ב-1960 סוכרתי, 1 מ13, היום זה כבר 1 מ10 בשנת 2020. עלייה של פי 10 ב-50 שנה, זאת מגפה ללא צל של ספק. עכשיו, מה המצב בישראל? קודם כל, אין CDC בישראל ואין איסוף נתונים, אבל קופות החולים עושות מחקרים, כי הן רוצות לדעת מי קהל היעד שלהם. אז אלה נתונים של מכבי, קופת חולים מכבי ב-2014, 1 מכל 6 ילדים מקבל תרופה להפרעת קשב, כמו ריטלין, כלומר 15% מהילדים, ובשנת 2016, 1 מכל 80 ילדים בישראל הוא אוטיסט. עכשיו, הדרייבר של הדברים האלה, מנוע הצמיחה זה התרופות. בקצה של כל מחלה כזאת יש תרופה שהם אומרים לך, תיקח אותה לכל החיים. אז ריטלין בהפרעת קשב, מטפורמין, זה אותו הגלוקמין, גלוקופאג' בסוכרת, וריספרדל באוטיזם.
אלה מנועי הצמיחה, ולכן הדבר הזה לא יעצור מעצמו, כי יש אינטרס כלכלי מאוד גדול שזה ימשיך לצמוח, וזה ממשיך לצמוח. אבל מה סיבות השורש? כי אני טיפוס חקרן. אני מזהה 5 גורמי שורש למה המגפות האלה בכלל מתחילות. ותראו שהן כולם שייכות למאה ה-20, וגלשו למאה ה-21. אז חיסונים לא היו קיימים עד לפני בערך 100 שנה, מחסורים תזונתיים, שנדבר עליהם, חשיפה לרעלים, המון רעלים בסביבה, החל מפלואור במים ודרך חומרי הדברה, פורמולות לתינוקות, אני טוען שהפורמולה, המטרנה והפורמולות האחרות, זה גורם לילדים שלנו ולנו להיות חולים, כמו החיסונים בחומרתם, סבון וסטריליזציה, אנחנו עושים סטריליזציה, אנחנו הורגים את המייקרוביום, הטירוף הזה של הסטריליזציה של הקורונה תגרום לאנשים להיות יותר חולים. לא בקורונה, במחלות אחרות, אנחנו הורגים את המייקרוביום שלנו עם אנטיביוטיקה בתוך הגוף, ועם סבון ושמפו כל יום על פני הגוף. אבל אני אישית, בגלל ההיסטוריה האישית שלי, מתעסק במחסורים תזונתיים, ועל זה אני אדבר היום. עוד דבר שאומגה 3 גליל החברה שלי עושה, אנחנו מתעסקים בחינוך הציבור, אנחנו מוציאים ספרים, למשל תרגמנו את הספר שנקרא ADHD Nation באנגלית, בעברית נקרא הפרעות קשב, ספר שמסביר את מגפת הפרעת קשב והריטלין, זה שווה לכל הורה שמתמודד עם זה לקרוא את זה, הוא ספר למעשה עלילתי, שמספר סיפורים אישיים של 3 אנשים, אבל זה מין דוקו-דרמה כזה, זה סיפורים אמיתיים, ואנחנו גם הוצאנו חוברת שנקרא הפרעת קשב חלופות לתרופות, שמציג מעל 30 שיטות אלטרנטיביות מוכחות, שלא כולן מוכחות עבור כולם, אבל כל אחת מהן מוכחת עבור חלק מהציבור, איך לטפל בהפרעת קשב, בספורט וטיפולים התנהגותיים וטיפולים תזונתיים, ואומגה 3 היא לא המרכז פה בכלל. אז אנחנו עוסקים גם בזה, ואנחנו גם עושים כנסים, עשינו כנס גדול של הפרעת קשב וכנס רפואת יתר. אוקיי, אז בואו נחזור לביולוגיה שלנו ונראה מה עושה אותנו חולים. ווסטון פרייס הוא אבי תורת הפלאו, על כל מי ששמע על תזונת פלאו, יצא לחקור, הוא היה רופא שיניים, יצא לחקור לפני 100 שנה, מה גורם לשיניים הרקובות של הילדים בדטרויט. והוא החליט שזה תזונה, ולא מחסור בפלואור, והוא עשה סקר בעולם באוכלוסיות ילידות, עבר 14 שבטים ילידים, והנה דוגמה מהספר שלו, ספר עב כרס, אבל נהדר, והוא מצלם את השיניים של הילדים בפיג'י ובהרבה מקומות אחרות, פה זו דוגמה אחת. הילדים פה מצד שמאל אוכלים את המזון הילידי של פיג'י, שזה בעיקרון אגוזי קוקוס, שמן דגים, לא שמן דגים וצדפות. השיניים שלהם בריאות ומושלמות. לעומת זאת, אותם ילידים באי שכן שכבר הגיע אליהם הקולוניאליזם הבריטי, הם אוכלים קמח לבן, שמן צמחי וסוכר, והשיניים שלהם רקובות והלסתות מעוותות, והם נורא נורא סובלים. אלה שכאן בצד ימין גם חולים בשחפת, ואלה שפה מצד שמאל לא חולים בשחפת. עכשיו, שחפת זאת מחלה סופר מדבקת כמו קורונה. כלומר, כולם נדבקים, אבל אלה שמפתחים תסמינים זה רק אלה שגם יש להם חורים בשיניים. כבר מלמד אתכם שלפני 100 שנה יש מישהו שהצביע על כך שהתזונה גורמת לתחלואה. אז מה מבדיל בינינו לבין הקרנף, לבין הבהמה? האם זה הגוף? אז אם אני מסתכל על הקרנף הזה, המוח שלו הוא פה קטנטן, מוח פצפון בגוף של טון, אפשר להגיד אבולוציה ניוונית, כי בלוויתן ובדולפין שהם האבות שלו יש מוח יותר גדול. אז בגוף של טון, שניזון מעשב בלבד, הוא גדול אבל טיפש, מה יקרה אם הסוואנה תתייבש? אם הסוואנה תתייבש, הקרנפים ימותו. הם לא יודעים לעשות שום דבר אחר חוץ מלאכול עשב. אבל אם הסוואנה תתייבש, מה יקרה להומו ספיאנס שנמצא על ידו? דבר ראשון, תמיד עונים לי, ההומו ספיאנס, כשהסוואנה תתייבש, דבר ראשון, הוא יוציר ויוכל את הקרנפים. זה נכון, הוא יוכל כל מה שסביבו. לפני זה ייגמר, הוא ינדוד. עכשיו, כדי לנדוד, ואנחנו נודדים הכי טובים, אנחנו מאכלסים את כל היבשות בכדור הארץ, מאנטרקטיקה עד הסוואנה באפריקה ואירופה ואפריקה, אז אנחנו נודדים עם הרגליים, אבל כדי לדעת לאן לנדוד ולחפש אוכל, צריך מוח. וכאן אני כבר מגיע לימינו, זה ההומו ספיאנס. הומו ספיאנס is about brain growth, not body growth. ותסתכלו על המוח של התינוקת ההודית בת השנתיים, שינקה שנתיים אגב, הוא כבר 80% מהמוח של האמא. אבל היד שלה היא פצפונת, היא 10% מהיד של האמא. כלומר, אמא האנושית של הומו ספיאנס משקיעה את כל המשאבים שלה בלגדל את המוח של התינוקת, ובזכות המוח הזה, כשהתינוקת תהיה גדולה,
כאשר יהיה בצורת, היא תדע לאן לנדוד ולכבוש שטחים נוספים. אז מה מייחדת בין האנוש? צמיחת המוח ולא צמיחת הגוף. הגוף זה חלבון, המוח זה שומן. איזה שומן? 3 שומנים. אני אולי אפתיע אתכם, אחד מהם זה אומגה 3, השני זה כולסטרול שאתם חושבים שהוא רע, והוא בעצם סופר קריטי לנו למוח, והשלישי זה ויטמין E שבכלל לא מדברים עליו. מה מאפיין חלב אם? המזון שהזין את המוח הזה מאז שהתינוקת נולדה ועד גיל 2, הוא מאוד דל בחלבון, חלב של אם אנושית, הוא מאוד דל בסוכר, והוא מאוד עתיר בשומן. למעשה חלב אם אנושית זאת אמולסיה של שומן, שיש בה מרכיב מאוד גדול של אומגה 3, מרכיב מאוד גדול של כולסטרול, ושל עוד חומר שאביטל תדבר עליו שנקרא MCT. אבל אני מדבר כרגע על האומגה 3, אז טוען מייקל קרופורד, מותר האדם מהקרנף, השומן ואומגה 3. עכשיו, אני בגלל הלימוד שלי פיתחתי פירמידת תזונה של אומגה 3 גליל, אני לא אעבור עליה ביסודיות, אפשר למצוא אותה באתר שלנו. מה שחשוב, תראו שהיא שמה את השומן בבסיס הפירמידה. ואני כבר 20 שנה צועק, מה שתינוק וילד ובן אדם מבוגר ישראלי צריך לאכול, זה רוב הקלוריות שלו משומן. אחרי זה חלבון, ורק בסוף פחמימות, וכאן יש את המיקרונוטריאנטים, גם אומגה 3 וגם ויטמינים שונים. הפירמידה הזאת מפנה אתכם איפה להשיג את זה, ואפשר למצוא את הפירמידה באתר שלנו, וגם הסברים יותר מדויקים. אבל הפירמידה לא מכילה כמעט, חוץ מפה למעלה במשולש האדום הקטן, היא לא מכילה את הסטייפל פוד שלנו, את הדגנים. ואני טוען שהדגנים וכל הסוכרים והאורז הלבן והתפוחי אדמה זה לא מזון לבני אדם. עכשיו, זה בסדר לאכול משהו שהוא לא אוכל לבני אדם מדי פעם, כי קצת רעל מדי פעם זה טוב, אבל לא כל יום ולא כל הזמן, וזה מה שאני רוצה להדגים לכם. אני רוצה לדבר איתכם כמה דקות על אבקה לבנה ממכרת. אבקה לבנה ממכרת יכולה להופיע כאבקה לבנה, כקוביות לבנות, כסתם אבקה מלוכלכת, יכולה להופיע כסירופ אגבה, שזה הכי נורא מכולם, יכולה להופיע כתירס או כקורנפלקס, יוכל להופיע כדגנים בכל הצורות של המאפים שאתם מעלים בדעתכם מפיתות הדוגות, יכולה להופיע כתפוחי אדמה, יכולה להופיע כאורז לבן, יכולה להופיע כאבטיח או כענבים. אז סוכר משמין, מה שגורם לנו להשמין זה סוכר, לא שומן. וגם גורם להפרעות קשב, וגם למחלות לב, וגם לסכרת, וגם להשמנת יתר, הוא האויב הגדול שלנו כשהוא בא בכמות גדולה. אחר כך נדבר על שומן, שומן מרזה ומרפא. ועכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה שכולכם תזדהו, חלק מהנוכחים הם סבים וחלק הם הורים, כולנו נכנסים עם הילדים, אני כבר נכנס עם הנכדים, למסעדה מזרחית טובה בישראל. והדבר הראשון שמגיע לשולחן, אני לא שואל אתכם כי אין לנו זמן, אבל בדרך כלל כשיושבים איתי, אתם כולכם מנחשים שהדבר הראשון שמגיע לשולחן זה פיתה. ואז אני שואל לילד מה מגיע? צ'יפס. ולשתות מה? קולה. המתוחכמים יגידו מיץ תפוזים, אף אחד לא יגיד חלב. זה פיתה, צלחת צ'יפס קטנה וקולה, 70 גרם סוכר. 70 גרם סוכר זה 15 כפיות סוכר. עכשיו, כשאנחנו נכנסנו למסעדה, תסתכלו פה על הקו הכחול, היה לנו רמת סוכר 100. ה-100 הזה זה כפית אחת של סוכר בדם. בכל הדם של אדם מבוגר יש כפית אחת של סוכר, 5 גרם סוכר. עכשיו אכלנו, לא סתם אנחנו, הילד שלנו שהוא עוד יותר קטן מאיתנו, אכל 70 גרם סוכר. רמת הסוכר בדם מתחילה לרוץ, עולה, מגיעה ל-200. מה קורה ב-200? אנחנו הולכים להיכנס, הילד הולך להיכנס להיפרגליקמיה. הוא הולך למות מעודף סוכר. כי ב-700 אתה מרגיש סחרחורת, ב-1000 אתה מתעלף וב-1200 אתה מת מעודף סוכר בדם. לא משנה מה זה עושה, רק תאמינו בי, זה הורג אותך. עכשיו הלבלב שלנו הרגיש 200, הוא אומר, אוקיי, הולכת להיות פה תקלה, הלבלב מתחיל להזריק אינסולין לדם, רמת האינסולין עולה. ברגע שרמת האינסולין עולה מספיק גבוה, הסוכר יוצא מהדם ונכנס אל התאים, ורמת הסוכר יורדת. יורדת. בינתיים אכלתי את הסטייק ואת הירקות וכל מה שנתנו במסעדה, אחרי שעה וחצי יורדת מתחת ל-100. ואז קורים שני דברים גרועים. אחד, רמת האינסולין נשארת גבוהה, הגוף לא יודע לסלק אינסולין. אינסולין גבוה וסוכר נמוך, זה סכרת סוג 2. כל מי שנתקל במושג סוכרת סוג 2 או תנגודת אינסולין, זה אינסולין גבוה, סוכר נמוך, זה קורה
שעה אחרי שאכלתם מנה גדולה של סוכר על בטן ריקה. דבר ראשון גרוע, כי אחרי 30 שנה אתה סוכרתי. הדבר השני שגרוע, רמת הסוכר פה נופלת ל-70. מה קורה לנו בסוכר נמוך בסוף הארוחה? כולנו יודעים, אנחנו עייפים, העיניים שלנו מצטמצמות, אנחנו כמעט מתעלפים, נרדמים על השולחן, ואז בסוף הארוחה אנחנו לוקחים לקינוח סוכר, מוס שוקולד או בקלאווה, לשתות קפה, ומי שלא נגמר יוצא החוצה לעשן. מה משותף לניקוטין, סוכר וקפאין? שלושתם מעלים דופמין. מי עוד מעלה דופמין? לא אעשה לכם את החידון עכשיו, ריטלין. במקום לקחת קפה או סוכר בסוף הארוחה, הייתם יכולים לקחת ריטלין. יותר מזה, במקום לתת לילד שלכם או לנכד שלכם ריטלין או קונצרטה או אטנט, הייתם יכולים לתת לו כוס קפה שחור מר, או לעשן סיגריה. מה יותר מזיק מכל אלה? חד משמעית ריטלין. ריטלין זה נחשב לבסדר, כי משרד החינוך ומשרד הבריאות והיועצת בבית ספר והפסיכיאטרים אומרים, תנו ריטלין, לתת לעשן סיגריה או לקחת כוס קפה, לא, מה פתאום אסור לילדים, אבל במוח זה עושה בדיוק את אותה השפעה. אוקיי, ואז איך נראה המחזור הקטלני של הסוכר אצל הילדים שלנו? ויש ילדים בגילאי 10 שאוכלים 500 גרם סוכר ביום. אני אסביר לכם איך מחשבים את זה, ואתם תראו שאני צודק. ככה נראה, רכבת ההרים של הסוכר והאינסולין. בבוקר קורנפלקס עם חלב, לחמניה עם שוקולד, בארוחת 10 תפוח או חטיף, אחרי זה ארוחת 10 הפסקה, לחמניה שוקולד עם פרי, בצהריים אורז פתיתים שניצל, תראו אליכם, you got the picture, אנחנו כל הזמן אוכלים הרבה סוכר, רמת הסוכר נופלת, אנחנו רעבים, אנחנו לוקחים עוד פעם, וככה הילד שלנו נמצא ברכבת הרים, ואז כשהאמא רעבה בגיל 35, ב-11 בלילה, כי בקריז בסוכר היא פותחת את המקרר, היא לא עושה לעצמה חביתה מ3 ביצים עם נקניק, או גבינה צהובה, היא לוקחת את הגלידה מהפריזר. וזאת התמכרות לסוכר, אז ילדינו מכורים לסוכר ועמילן, ולמזון מעובד, ולריטלין, ולסמים, לכל מה שמגביר דופמין. בכלל, תדעו לכם, התמכרות זה למשהו שמגביר דופמין. אוקיי, אבל איך מתמודדים עם זה? איך קוראים תווית? אני נותן לכם דוגמה של מזון נצחי, קורנפלקס אלופים. הבת שלי בת 38, אם אני לא טועה, כן, 38, וכשהיא הייתה ילדה בשנות ה-80, כבר היה את הקורנפלקס אלופים הזה, ואי אפשר להיגמל ממנו. אז איך קוראים את התווית שלו? בישראל אין חובה לכתוב עמילן וסוכר, שהם אויבים שלנו, אבל יש חובה לכתוב פחמימות וסיבים. אז הנוסחה היא מאוד פשוטה. פחמימות פחות סיבים שווה סוכר. לא אכפת לכם אם הסוכר הזה הוא מתוק או שיש לו צבע לבן של עמילן. וזה צריך להיות מתחת ל-50. איך רואים את זה? הולכים לטור של 100 גרם, תתעלמו מהמנה. כבר בטלוויזיה הוכיחו לכם ועושות חשבון שאף אחד לא אוכל מנה. ילדים ממלאים צלחת בקורנפלקס ולא 30 גרם. לכו ל-100 גרם. תסתכלו כמה פחמימות יש, במקרה הזה 80.5, כמה סיבים יש, כי את זה הם אוהבים לכתוב, ותפחיתו 80.5 פחות 4.5, זה 76. 76 גרם סוכר ועמילן, למעשה סוכר, שזה 15 כפיות סוכר בצלחת קדושה של קורנפלקס, וזה לפני שהילד שלי שפך על זה עוד 3 כפות סוכר כדי לחפור אותם כמו מחפרון, שהוסיף לו עוד איזה 5-6 כפיות סוכר. זה מה שגורם לסוכרת, וזאת היא הבעיה בעצם עם המזונות העתירי עמילן שיש לנו בתזונת היום. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לקחת אתכם לשומן. מה משותף לבירה ולגוף האדם? אני קורא לזה מודל הקצף. אנחנו קצף של 100 טריליון בועות שומן. אם נסתכל במיקרוסקופ על קצף של בירה או קצף במקלחת, ונסתכל על כל רקמה בגוף שלנו, שריר, מוח, עצם, אנחנו נראה טריליונים של בויות שהמעטפת שלהם היא שומנית. ככה נראה כל תא כזה קטן בגוף, ואני רוצה לדבר איתכם על המעטפת הזאת, היא הוורודה השומנית, שדרכה התא מתקשר עם סביבתו. חומרי גלם ומזון נכנסים פנימה, פסולת ו-CO2 יוצא החוצה, או נוירוטרנסמיטורים במוח, וכל המחלות הכרוניות הן דלקת, וכל מחלה שיש בה את המילה דלקת קורית בממברנה. הממברנה, המעטפת השומנית הזאת, אז אני טוען שגם החיים קורים בממברנה, וגם המחלות קורות בממברנה, וממברנה בריאה בגוף בריא. והסוד שאביטל ואני נלמד אתכם זה איך לעשות ממברנות שומניות בריאות. אז איזה שומנים חשובים לממברנה?
הטובים שבהם מופיעים בגוף בצורת טריגליצרידים, זה שומן רווי, שאני לא אדבר עליו היום, הוא בריא והוא טוב, שומן חד בלתי רווי, שזה בעיקרון שמן זית, שמן אבוקדו, אני לא אדבר עליו גם. הסיבה שאני לא מדבר על שומן רווי וחד בלתי רווי, שאם אנחנו לא אוכלים אותם, הגוף מייצר אותם לבד. למעשה, כל סוכר ועמילן שאתם אוכלים, כשאתם משמינים, הגוף שלכם מייצר מזה שומן רווי וחד בלתי רווי, אז זאת לא בעיה. אני כן אדבר על אומגה 3 ו-6, שחייבים לקבל אותם מהמזון, ותזכרו שהם מופיעים בגוף בצורת טריגליצרידים. הטריגליצרידים זה לא מושג רע, והרבה טריגליצרידים או מעט טריגליצרידים זה לא אומר כלום, כי אני צריך הרבה טריגליצרידים כדי להעביר הרבה אומגה 3 לתאים שלי. אז אני מציע להתעלם מהמושג של טריגליצרידים בבדיקות. יש עוד שני שומנים שהם לא טריגליצרידים, ויטמין E וכולסטרול, נמצא אותם באותם מקומות בממברנה, אני אדבר עליהם כמה מילים כי הם קריטיים, ויש רק שומן אחד שהוא רע, והוא נקרא שומן טרנס. ואני רוצה דווקא להתחיל מלדבר על הבעיה של שומן טרנס. מה הבעיה שכולם מדברים על שומן טרנס, איפה הוא מתחבא ואיך להימנע ממנו. אז זאת היא המעטפת הממברנה הזאת, עם מים בחוץ, מים בפנים, ויש לי את הממברנה. הממברנה הזאת צריכה שיהיה לה מקטע קשיח שעשוי מחמאה, באמת, השומן של החמאה הוא מרכיב העיקרי של התאים שלנו, כדי שהם לא יתפרקו, כי חמאה היא מוצקה בטמפרטורת הגוף, ב-36-37 מעלות. אבל אני צריך מקטע גמיש, המקטע הגמיש עשוי משומן בלתי רווי, בעיקר משמן זית ומקצת אומגה 3 וקצת אומגה 6, והכל אחלה. התא שלי גם יציב, וגם יש לו את המקטעים הגמישים שמדברים ומאפשרים לחומרים להיכנס ולצאת. עכשיו אני רוצה להכין צ'יפס לנכדים שלי. אני לוקח שמן זית או שמן טיגון אחר, אני לשם דוגמה, רק כדי להקצין, לקחתי שמן זית, אבל זה יכול להיות שמן סויה לצורך העניין, והמולקולות שלו, כשהוא טרי וצלול ושקוף, הן כאלה מקופפות. ובגלל שהמולקולות מקופפות, הן נקראות סיס, הן כאלה, והמולקולות לא מסתדרות אחת ליד השנייה, וזה נוזל בטמפרטורת החדר. הכל טוב. עכשיו, לפני שאני מכניס את הצ'יפס, אני מחמם רבע שעה את השמן, השמן מתחמם, מגיע ל-220 או 200 מעלות, מתחיל לעלות קצת עשן, אני שופך את הצ'יפס פנימה. ב-180 מעלות קורה נס שהוא בעצם אסון, המולקולה הזאת שהייתה מקופפת, היא מתחילה לרעוד מהחום, והיא מתיישרת, הופכת ממקופפת להיות ישרה, כזאת, היא מקל, כמו שרואים פה בתמונה. המקל הזה זה מה שנקרא טרנס. עכשיו, בסוף ההכנה עשיתי נגלה ועוד נגלה ועוד נגלה, בסוף גמרתי לייצר, שפכתי את השמן לכיור, ונשאר לי הגריז הזה שכל סבתא, כל אמא מכירה על הרשת, זה השומן טרנס, זאת המרגרינה. אני ייצרתי מרגרינה בתוך הסיר של הצ'יפס. עכשיו, מילא השמן שזרקתי לכיור, ושטפתי טוב טוב, זרם לים, וכמה דגים יחטפו תסמונת טורט, או UADHD, לא נורא. כמה כוכבי ים יהיו קוקו. הבעיה שבתוך הצ'יפס או הפלאפל או הסופגניה, שלוחצים עליה יש שומן, השומן הזה הוא שומן טרנס, והוא מרמה את המוח. הוא נכנס, הוא תופס את המקום של השמן הזית הטרי והטוב במוח, ועושה אותו למרגרינה. אז עכשיו חצי מוח חמאה, חצי מוח מרגרינה, והמוח לא יודע לתקשר. זה גורם להפרעות קשב, להפרעות מוליכות העצבית, זה גורם לממברנות קשיחות, לאור יבש, לעין יבשה, ובאופן כללי בכל הרקמות לנטייה מוגברת לדלקתיות. זאת הבעיה של שומן טרנס. עכשיו, איך אני נמנע מזה? כי אני בכל זאת רוצה לטגן, וזה חשוב מאוד לטגן, בייחוד לילדים, כי הקיבה של ילדים לא רגילה לאכול מזון שהוא נע. עדיין אין להם את כל האנזימים, זה חשוב בגיל צעיר לבשל ולטגן. אז כללית אני לא ממליץ טיגון עמוק בכלל, בגלל שהחומר החום הזה שאני רואה פה, בפלאפל או בצ'יפס, החומר החום הזה הוא בעצמו תוצרים רעילים שאני לא אדבר עליהם היום, זה נקרא תוצרי מילארד או מיארד, או AGEs למי שמתמצא בזה, אבל טיגון רדוד אני בהחלט ממליץ. טיגון רדוד אתה שם במחבת 3 מילימטר שמן, נותן להם לעמוד 2 דקות, שופך את החביתה או את הירקות או את הבשר, וזה עושה והצס הזה מקרר את השמן, כי זה מים שרותחים, ומים רותחים ב100 מעלות, ואז השמן נשאר קר ולא הופך לטרנס, וגם בקושי מתחמצן, אולי לא מתחמצן, אם הוא אחד מהשמנים האלה. אז אנחנו מתגנים בבית בחמאה שהיא שומן רווי, בשמן קוקוס שהוא שומן רווי, או בשמן זית שהוא חד בלתי רווי, אבל הוא עמיד לזמן קצר בטמפרטורות נמוכות, מקסימום עד 150 מעלות. אז מה עם כל השמנים האחרים שמוכרים לנו כשמני טיגון? הם כולם שמנים רב בלתי רבועים, בעיקר אומגה 6,
ואני אומר שבשמנים האלה, אפילו שכתוב פה פריינג אויל, זה הכי גרוע לטיגון. כי אני גם מייצר טרנס ואני גם מחמצן את זה בתוך המחבת או בתוך הסיר שלי. היום הופיע שחקן חדש שנקרא MCT, אביטל אולי תדגים לכם, זה שומן שהוא 100% רווי, זה תמצית של שמן הקוקוס, אז אולי אביטל תדבר על זה קצת, אנחנו מתגנים בבית עם שמן MCT. אבל מי שמתגנת עם השמנים הצמחיים האחרים האלה, אפילו שכתוב עליהם פחות מ0.5% טרנס, כי זה מה שמותר לשווק, זה נכון, אין בזה שומן טרנס כשמשווקים את זה, אבל אנחנו מייצרים לבד שומן טרנס במחבת, בוודאי בטיגון עמוק, ואנחנו גם מחמצנים את השמן, שזה גם לא טוב. השומן הבא שאני רוצה להגיד עליו מילה זה כולסטרול, מאוד מאוד חשוב. כאן יש, בתוך הפרוטוקול אומגה, אני עשיתי מחקר, ביקשתי את הלקוחות שלנו לספק לי את הבדיקות דם שלהם, כאן בציר ה-Y זה רמת הכולסטרול, היום קופת חולים אומרת לכם מעל 200 אתם סיכון למחלת לב. אני טוען שהמינימום לאדם בריא זה 250. ומה שקורה, שכל עמודה כזאת זה לקוח אחר עם איזושהי הפרעה פסיכיאטרית, יש פה סכיזופרניה, תסמונת טורט, ADHD, דיכאון קליני, you name it, ותראו שהממוצע שלהם הוא בערך 150. יש המון מחקרים שמראים שמחסור בכולסטרול הוא גורם סיכון מאוד חמור להפרעות פסיכיאטריות, בגלל הנטייה שלנו להוריד את רמת הכולסטרול ורמת השומן במזון. אז מחקרים קיימים על הפרעות קשב, על דמנציה, על מחלות לב וכלי דם, על פרקינסון, על סוכרת, על רככת, פגיעה בפוריות הגבר והאישה, כל אלה נגרמים ממחסור בכולסטרול, אז אני ממליץ לא לעשות שום מאמץ להוריד אותו, ואם זה נמוך מתחת ל-250, לעשות כל מאמץ להעלות אותו. גיא, נעבור תכף לאביטל. כן, שקף אחד אנחנו עוברים, וזה גם קשור למה שהיא תציג. אומגה 3 בגוף מופיעה תמיד עם ויטמין E, וכאשר נותנים אומגה 3 במינון גבוה, שזאת תהיה ההמלצה שלי לילד עם הפרעת קשב או הפרעה פסיכיאטרית אחרת, מאוד רצוי לתסף אותו גם בוויטמין E, או לדאוג שהוא יאכל בין 50 ל-100 גרם מהמזונות האלה. וויטמין E מצוי בכל מקום שמצוי שמן בעולם הצמחים. זה בכל הזרעים, בכל העלים הבשרניים שיש בהם נוזלים ושומנים, יש הרבה עלים כאלה, ובשמנים של כבישה קרה, לא בשמנים מזוכחים, כי אז מוצאים את הוויטמין E, אז בשמן זית כבישה קרה יש הרבה ויטמין E. מי שלא צורך בין 50 ל-100 גרם מזה, אני מאוד ממליץ לתסף, יש קפסולות, זה מאוד קל, זה פשוט וזול. ועד כאן סיימתי את החלק שלי על המבוא שלי לתזונה, ואני מעביר את זה לאביטל. ואני אפסיק את המצגת כרגע, ואז נראה את אביטל כשהיא תדבר בפול סקרין. אביטל, אלייך, למטבח. אני אדגים לכם איך אני מכינה חביתת ירק, שהיא לאו דווקא תלויה במזון מן החי, אלא אנחנו דווקא מכינים אותה... רק שנייה אחת, אביטל, שנייה. לכל הצופים, אם אתם רוצים לראות את אביטל על המסך בגדול, תלחצו על ספיקר ויו, כדי שתראו אותה לא בקטן, אלא בגדול. בבקשה. אוקיי, אז חביתת ירק שלי בנויה מקמח עדשים, אפשר להכין את זה מקמח חומוס. מי שרצל ואין לו כוח או אין לו מטחנה בבית לטחון עדשים או חומוסים, אז אפשר לקנות כבר את הקמחים האלה בצורת קמח. אני מאוד אוהבת להשתמש בקמחים של מנחת הארץ, הם פשוט מאוד מאוד מדויקים, הכל שם אורגני, ויש להם ממש מטחנה, כל הרעיון הזה של המקום שלהם, זה עם אבני ריחיים כמו פעם, ולכן כל הקמחים שלהם מאוד מאוד איכותיים. עדשים הם קבוצה ששייכים לקבוצת קטניות, הקטניות מכילות חלבון, אמנם לא חלבון מלא, אבל אם אני משלבת את הקטניות עם דגן או עם שומן, אז אני יכולה לקבל ביחד חלבון מלא, אם אני ניזונה מתזונה שהיא רק מהצומח. וחשוב לי שהאוכל שלי יכיל את החלבון המלא, על מנת שכל מערכות הגוף שלי באמת יוכלו לקבל את כל מה שהן זקוקות לו. אז מה שאני עושה, אז אני לוקחת את הקמח, מכניסה אותו לבלנדר, אני יכולה להכין בלילה לכמה ימים, אני לא חייבת להכין כל פעם בלילה מחדש. אני משתמשת בחלב, שהוא חלב שקדים,
שגם אני כאן מקבלת בעצם שומנים לתוך המתכון הזה. אמנם האחוז כאן של החלב שקדים הוא לא כזה גבוה, אבל כשאתם הולכים לבחור חלב שקדים, מאוד מאוד חשוב להסתכל בתווית שרושמת לנו מה מכיל החלב, איזה רכיבים, ואני לא רוצה לראות נוכחות של שום דבר חוץ מבאמת שקדים, מים ומלח. אני לא רוצה שום חומר משמר, לא רוצה סוכר, לא רוצה צבע מאכל. מאוד מאוד חשוב להקפיד, לרכוש כי אתם תגיעו לחנויות, ויש שפע היום של כל המשקאות שקדים, שיבולת שועל וכל מיני חבר'ה כאלה ואחרים, ולכן מתוך השפע הזה חשוב מאוד שנדע איזה אחד מהמשקאות יותר ראוי למטבח שלנו. כמובן שחלב שקדים אפשר להכין גם לבד בבית, ויש בספר שלי, מי שאין לו אותו, אז הנה, הוא ספר חתיך, הוא כבר בן 6, הוא רב מחר. אמרו לי שדווקא נחמד לבשר, עברתי את רף ה-13,000 עותקים, שזה מאוד מאוד יפה, ויש פה איך להכין את החלב שקדים, יחד עם הרבה מאוד מתכונים שבאמת ניסיתי אותם יש לי 5 בנים, ובאמת אפשר להגיד שהסדנאות של הורי ילד אצלי בבית באמת באו מצורך, כמו כשהילדים שלי היו קטנים, זה היה צורך של חוויה משותפת במטבח, ואני רוצה להגיד לכם שכשאתם לוקחים את הילד למטבח יחד איתכם, והוא יוצר, והוא יחד איתכם כחלק מתהליך היצירה, אז הוא גם מתאם בסופו של דבר. והיו לי פה מקרים מעניינים שסבתא שבאה עם נכד, והיא הייתה בטוחה שהנכד לא ייגע בירקות. היא אמרה לי שמאז שהוא נולד והיה אז בן 7, היא אמרה לי שמאז שהוא נולד הוא לא רגע בכלל בירקות, והייתה לנו מנה פה שכל אחד הכין לעצמו את הסלט שהוא אוהב, עם כל מיני מכשירים, אחד עשה סלסולים, אחד עשה ג'וליאנים, כל מיני חיתוכים מעניינים שככה זה היה מסוג של משחק, וככה הילד השתעשע והכין לעצמו סלט, והסבתא באה אליי למטבח, והיא אומרת לי עם דמעות, היא אומרת לי, אני לא מאמינה, תסתכלי, והוא באמת אכל. ואני חושבת שהקטע הזה של באמת לאפשר לילדים, ולא להתייאש ולא להגיד, זהו, הילד שלי לא אוכל, לא, צריך עוד פעם לנסות ועוד פעם להנגיש, ועוד פעם לבוא אולי מדרך אחרת, ולהגיד, הילד שלי אוכל רק פירה ושניצל, זה ממש אמירה של הורים שהם פשוט, אני לא אגיד עצלניים, אבל שהם לא סומכים על זה שאפשר לעשות שינוי, והשינוי הוא לא... מה זה? תגידי הורים ותרנים. הורים ותרנים? ותרנים, מוותרים. כן, הורים ותרנים. לא, הם לא ותרנים, הם פשוט לפעמים הם מיואשים, אז לא להתייאש. אני תמיד, חלק מהעשייה שלי באמת זה להביא את המוטיבציה חזרה למטבח, ואני עושה את זה באמת עם באמת רעיונות איך להיות יעילים במטבח, וטיפים טובים שבאמת יכולים לאפשר לנו ליישם את ההמלצות האלה. אז ככה, אז יש לנו את ההפקה, אני מוסיפה את המשקדים. אגב, את המתכון בדיוק, כמויות, אל דאגה, אתם לא צריכים לזכור, אנחנו נעלה את המתכונים ממש יום-יומיים אחרי הזום, והם יהיו לכם בצורה מסודרת גם בקבוצה של בלי סודות במטבח וגם בקבוצה של חגי, לחיות ללא תרופות. אז פשוט תהיו איתי בחוויה, אל תתעסקו כרגע בכמויות. אוקיי, מלח פלפל כמובן, אני משתמשת במלח גס אטלנטי, שהוא מלח לא מעובד. פלפל זה תלוי בילדים, אם הם אוהבים פלפל, אני משתמשת בפלפל שחור, ואז אני משתמשת בבלנדר, כן? ומתחילה לאבד את ה... אם אני רוצה שזה יהיה יותר סמיך, אני יכולה גם להשתמש בקשיו שהשריתי. איך זה כל כך שקט הבלנדר? אוקיי, זה החלק של הבלילה. הנה היא פה. אוקיי? עכשיו, מה שאני עשיתי זה שעם שמן
MCT, הקפצתי ירקות, אתם יכולים לבחור איזה ירקות שאתם אוהבים. אני הקפצתי בצל בהתחלה, בצל סגול, כן, סוג של קישור, קישור בר קוראים לזה, עגבניות שרי, שמתי גם שום, וזה הבצל הסגול, וטיגנתי את הירקות, עכשיו אני מוסיפה אותם, פשוט מוציאה אותם לקערה, ואני מוסיפה בזיליקום, מוסיפה בצל ירוק, אוקיי, בצורה כזאת. אפשר לטבל בתבלינים שבבית אוהבים, לא חייבים, אפשר גם להשאיר את זה ככה. ואני מחממת את המחבת. מוסיפה שוב שמן MCT, אין לו טעם, אין לו ריח, הוא מאוד ניטרלי. אני מאוד נהנית להשתמש בו במטבח, במיוחד שאני לא רוצה שיהיה לי נוכחות של טעם מיוחד, וילדים מאוד רגישים לטעמים מיוחדים במטבח, אז השמן הזה באמת פותר לי את העניין הזה של הריח, שהוא חסר ריח וחסר טעם, והוא מאוד מאוד טוב לי כשאני רוצה להקפיץ או לטגן בחום גבוה, כי הוא לא מתחמצן, ואז בעצם זה איזשהו יתרון במטבח, שאני יכולה להכין את המנות בלי חשש שחמצנתי את האוכל, ופשוט זה עושה פעולה הפוכה של להזיק במקום להועיל. אוקיי, אני מערבבת את כל מה שהקפצתי יחד עם הבלילה, אני מחכה שהשמן ככה יתפוץ ויתחמם, ואז אני מעבירה את הבלילה למחבת, משטחת, מעבירה לאש נמוכה, יוצרת מין מצב של ככה בלילה אחידה. אביטל, אני רוצה לשאול אותך משהו על השמן כשאת מטגנת איתו. אוקיי. אם את שם אותו, ראיתי שאת החזקת אותו בערך 40 שניות על אש, זה היה על אש גבוהה? כן, על אש גבוהה. מה קורה אם את נותנת לו לעמוד יותר זמן על אש גבוהה? הוא מתחיל לעלות עדים? האם זה בעיה? לא, אם הוא לבד לא, אבל אם יש לו בצל איתו או משהו כזה, אז הוא מתחיל לעלות עדים, אבל זה בגלל החיבור של המים שיש בבצל והשמן. אז את לא רואה בזה בעיה? לא, ממש לא. כן, אני רואה שהולכת עדים לבנים עכשיו. כן, עכשיו אני מחכה קצת לראות שהחביתה הזאת נהיית מגובשת, ואז אני הופכת אותה, ויש לנו חביתת ירק, אפשר להכין כמה חביתות כאלה למעשה שיחכו במקרר, ואפשר פשוט לחמם אותם, אפשר להכין אותם לסנדוויץ', אפשר לאכול אותם כארוחת ערב, זה פשוט רעיון נפלא, אם רוצים לוותר על מזון מן החי, ובכל זאת להכין איזושהי בלילה שהיא גם... מה מחזיק את זה שלא יתפרק? הרי בחביתה יש לנו את החלבון שמתפש. אז גם פה יש חלבון, כי העדשים והשקד ביחד, הערבוב שלהם, יוצרים באמת סוג של חיבור. כן. מדהים. לא, זה נראה טוב, אפילו שזה בלי נקניק. אני לא רגיל לאכול חביתה בלי נקניק. רגע. זהו, אנחנו יכולים להמשיך למתכון הבא, או שאתה רוצה לדבר עוד? לא, כן, אני רוצה לעבור לחלק השני שלי. אני עושה share screen, להוריד אותך מפול סקרין, ואביטל, אנחנו נחזור אליה עוד מעט, ואני רוצה עכשיו לדבר איתכם. עמית, תאשרי לי שרואים את המצגת, אז מה הסיפור של אומגה 3? אוקיי, יופי. אז תודה לאביטל, עכשיו נדבר קצת על אומגה 3, מה הסיפור שלה. אומגה 3 זה לא חומר מסוים, אומגה 3 זה תכונה כימית. כמו ששיער יכול להיות שחור או חום או ג'ינג'י, ככה חומצת שומן יכולה להיות אומגה 3 או 6 או 9 או 5 או 7. ויש הרבה חומצות שומן שהן אומגה 3, אבל רק 2 נחוצות לנו לגוף, EPA ו-DHA, תזכרו את המושגים האלה. איפה יש אותן? בעיקר בשמן דגים. כן, יש אותן גם בחלב של פרות שאכלו רק עשב, וגם בביצים של תרנגולות שאכלו רק תולעים, אבל בפועל בישראל כיום המקור היחיד האמיתי זה שמן דגים. אז תשאלו אותי, מה עם אומגה 3 צמחית?
כי כולם מדברים על ALA, מרווה מרושטת, פשטן הם, אין לה תפקיד פונקציונלי בגוף שלנו. אז למה כולם מדברים עליה בכל זאת? כי אנשים בריאים ממירים אותה לשמן דגים בגופם, אבל ילדינו החולים הם ממירים גרועים, ואם נבדוק להם את רמת האומגה 3, אנחנו נראה שהם במחסור, ואני אסביר אחרי זה איך בודקים כמה אומגה 3 יש. לכן עבור ילדים עם הפרעות קשב, רק EPA ו-DHA. אז בואו נדבר על תפקידה של ה-EPA. תפקידה של ה-EPA זה ויסות מערכות ההגנה של הגוף. הגוף שלנו מייצר הורמונים מקומיים בכל איבר בגוף, או שהוא מייצר אותם מ-EPA, שהיא אומגה 3, שמגיעה מדגים, או מ-10 כאמור, ומתחרה בחומצה ארכידונית, שהיא אומגה 6, שמגיעה מדגנים או מבעלי חיים שאכלו דגנים, שזה הרבה יותר נפוץ מבעלי חיים שאכלו 10. אז עכשיו אני אדבר על EPA לעומת חומצה ארכידונית. כל פעם שאני אומר EPA, תזכרו, זה אומגה 3, אומר חומצה ארכידונית, זה אומגה 6. מהן 3 מערכות הגנה של הגוף? המערכת הראשונה זה קרישת הדם. נפצעתי, נחתכתי, יורד לי דם, דופן כלי הדם משחררת EPA לתוך הדם, היא משחררת אומגה 3 לדם, ה-EPA הופך להורמון שקורא לתסיות הדם, בואו תסתמו את החור. וזה מה שמופיע פה בתמונה. תסיות הדם זורמות, עוצרות, סותמות את החור, וברגע שהחור נסתם ואני מפסיק לדמם, התגובה הזאת נעלמת, היא מפסיקה. למעשה זו תגובה חיסונית בכלי הדם והיא מפסיקה. אם לעומת זאת יש לי חומצה ארכידונית ואין לי EPA, עלול להיווצר, זה הורמון קרישת דם אלים מדי, והוא עלול לגרום קרישת דם בלי שיש לי דימום, אלא על סמך איזושהי הפרעה קטנה בזרימה, בדרך כלל סביב המסתמים וסביב פיצולים, איפה שכלי דם מתפצל לשתיים בצורת Y, זה פה בצוואר או במפסעה או בלב או בריאות. וזה הגורם הישיר לשבץ, בין שבץ מוחי או שבץ לב. אז ברור שעדיף לי להיות עם EPA. מערכת ההגנה השנייה היא מערכת האלרגיה, היא גם סעיף של מערכת החיסון, ובעיקרון אלרגיה זה דבר בריא וטוב וחיוני. שאפתי אבק לריאות, נוצרה לי לך בריאות, אני משתעל ופולט אותה, זה התהליך הטבעי, וככה אני מחלים מהתקפת אבק. נכנס לי יתוש לאף, אני עושה אפצ'י, זו תגובה אלרגית בריאה. נכנס לי גוף זר של חול לעין, יורדות לי דמעות, זו תגובה בריאה. אבל אם אני נמצא כאן, בצד שמאל, ויש לי חומצה ארכידונית, הילד שלי נחשף לקרדית אבק הבית, מפתח אלרגיה חמורה שמגיעה לאסתמה. ואפילו אם אני שם אותו בחדר נקי או לוקח אותו לחדר מיון בבית חולים סטרילי, האסתמה תימשך ותימשך עד שאני אתן לו תרופה. והתרופה הזאת היא חוסמת למעשה את המערכת החיסונית, זה או סטרואידים או אנטי-היסטמינים. וכאן זה לא עובר מעצמו, אתה חייב את התרופה. לכן הילדים עם האסתמה הולכים עם המשאף בתיק, כדי שברגע שתהיה להם התקפת אלרגיה, הם ייקחו את הסטרואידים. אז ברור שעדיף להיות בצד ימין. בקו ההגנה האחרון זה מערכת החיסון הקלאסית שמצויה בתוך הנוזלים של הגוף, בדם ובלימפה, ונניח שנשך אותי כלב והחדיר לי חיידקים לתוך הדם ממש, והחיידקים מתחילים להתרבות בדם, וחם שם וטוב שם, ויש מלחים וסוכר וחמצן וכל מה שחיידקים צריכים, והם מתחילים להתרבות, ובעצם בסופו של דבר הם יהרגו אותי אם הגוף לא יחסל אותם. אז כאשר יש לי EPA, ה-EPA מייצרת הורמונים שנקראים פרוסטגלנדינים, שהם גורמים לתגובה דלקתית מתונה. מה זה מתונה? זה קורה רק ברקמה שבה יש את הזיהום, זה מעלה את הטמפרטורה של הגוף ל-7.5 ולא ל-9.5 או 40, ומשך הדלקת הוא קצר. אז נחשפת לווירוס הקורונה או וירוס שפעת, יש לך דלקת של לילה אחד, קצת כאב ראש, אורנה, אני הולך לישון מוקדם היום, תעשי לי תה, אתה עושה מעצמך סמרטוט, קם בבוקר כמו חדש. אם אני פה בצד ימין, כל פגיעה של נגיף או חיידק, או אפילו פגיעה מכנית, מכה, גורמת לי לדלקת כרונית, שהיא מלווה בטמפרטורה גבוהה, בחום גבוה, ובמשך זמן ממושך, שגם כן לא עובר עד שאני לא לוקח תרופות אנטי-דלקתיות. לא רק אנטיביוטיות, גם אנטי-דלקתיות, כמו סטרואידים, או תרופות כמו אספירין ואיבופרופן. אז דברים כמו דלקות מפרקים כרוניות שיש לכדורגלנים, או דלקת בגיד אכילס לחיילים, טרשת עורקים, זה דוגמה קלאסית למחסור באומגה 3. הכאב הוא מאוד חזק, במיגרנה יש מחסור באומגה 3, והטמפרטורה בזמן מחלה עולה ל-39 או 40, ולא מסתכמת ב-7.5. אז ברור שעדיף להיות בצד ימין. עכשיו, איך אני, בתחרות הזאת בין EPA לחומצה ארכידונית, איך אני גורם לנתיב הכחול לנצח? יש רק דרך אחת, לדאוג שיהיה מספיק EPA.
אם לגוף יש מספיק EPA, הוא מעדיף את הנתיב הזה, את שלושת הנתיבים האלה, והוא חוסם את הנתיב של חומצה ארכידונית. עכשיו, יש מגמה לתזונאים, נטורופטים, טבעונים, להגיד, אני אוכל פחות חומצה ארכידונית. זאת טעות גדולה לאכול פחות אומגה 6, כי המוח של הילד ובכלל הגוף שלנו זקוק להרבה חומצה ארכידונית. חומצה ארכידונית היא לא אויב שלנו, היא אוהב, רק צריך למנוע ממנה להיות מאומרת בנתיבים האלה. והפתרון הוא מספיק EPA. זה התפקיד שלה. אמרתי שיש גם DHA, התפקיד שלה הוא אחר לגמרי, בעיקר להרכיב, היא סטטית, היא מבנית, והיא מרכיבה את מערכת העצבים והמוח. ואם אני מסתכל על המוח, שני תאי עצב, תא עצב אחד ושני, הם מדברים אחד עם השני עם חוט חשמל שנקרא אקסון. והחוט חשמל הזה חייב חומר בידוד, כדי שלא יהיה קצר, כי בעצם עוברים שם אותות חשמליים בתוך סביבה של מים. וחומר הבידוד הזה נקרא מיאלין, והמיאלין הוא הריכוז הכי גבוה בגוף של DHA, של אותה אומגה 3, יש לו את כל התכונות הנחוצות כדי להזין את העצב באנרגיה ובחומרי גלם שהוא צריך, וגם לבודד אותו חשמלית. במקרה נמצא את הריכוז הכי גבוה של כולסטרול, גם במיאלין, להראות לכם כמה הכולסטרול הזה חיוני. מקום נוסף שנמצא כמות מאוד גדולה של DHA זה בסינפסה, פה רואים מקום איפה ששני תאי עצב נפגשים, וכאן הסרוטונין והדופמין, אותם הנוירוטרנסמיטורים עוברים, אז נמצא את זה פה במעטפת התא, בקצה הסינפסה, מאוד קריטי שיש שם הרבה DHA, כדי שהסינפסה תעביר את הסרוטונין ואת הדופמין, הלוך וחזור כמו שצריך, שלא נצטרך ציפרלקס וריטלין. אז מחסור באומגה 3 כגורם סיכון, אני מסכם את זה, מחסור ב-EPA גורם למערכת חיסונית היפראקטיבית, למערכת אלרגיה היפראקטיבית ולמערכת קרישת דם היפראקטיבית, על כל המחלות שציינתי ככה בקצרה. מחסור ב-DHA, המשותף שהוא גם גורם למערכת עצבים לא בריאה ולא מעבירה טוב, ולכן אתם תראו שההפרעות הפסיכיאטריות מושפעות גם ממחסור ב-DHA וגם ממחסור ב-EPA, וכמו שהסברנו קודם מעודף שומן טרנס. יש מחלות עצבים שקשורות במחסור ב-DHA, מה שכתוב פה, וגם DHA מופיע בכמות מאוד גדולה בביציות ובזרע, והוא מאוד מאוד חיוני לפוריות שלנו. אז אלו למעשה, המחסור באומגה 3 הוא גורם סיכון לכל המחלות האלה, שכמו שאתם רואים הן כרוניות, זה לא משהו שנגרם מאיזשהו חיידק או נגיף. אז איך אני יודע כמה אומגה צריך? אז בגלל הכישלון של רמת הכולסטרול, לנבא התקפי לב, זוג קרדיולוגים יצאו לפני 20 שנה, הריס ווונשקי, ואמרו, אולי נוכל למצוא קשר בין רמת האומגה 3 בדם, לבין הסיכון לחלות במחלת לב, או בעצם לא לחלות מחלת לב, לקבל התקף לב פתאומי, שזה קריש דם. והם פיתחו את אינדקס אומגה 3, שהוא למעשה בודק את רמת האומגה 3 בתוך כדוריות הדם האדומות. ואלו ממצאים של המחקרים הראשונים שלהם, שנעשו על עשרות אלפי אנשים, בציר ה-X יש את רמת האומגה 3 בדם, למעשה בכדוריות הדם האדומות, וזה פשוט אחוז, אז 2%, 3% או 10%. ובציר ה-Y יש את התמותה ל-100,000 איש בשנה. ובסיאטל, 240 מתוך 100,000 איש מתים בשנה מהתקף לב פתאומי, והאינדקס אומגה 3 הממוצע שלהם הוא 3, שזה מאוד מאוד נמוך. ביפן לעומת זאת, רק 10 מתוך 100,000 איש מתים בשנה, והאינדקס שלהם הוא כמעט 10, שזה קישוריות מאוד מאוד חזקה, ועוד כמה אוכלוסיות בדרך ישבו פה על אותו גרף מאוד מאוד יפה, ואיך אתה עובר מאינדקס 3 לאינדקס 10, או שתאכל המון דגים, או שתצרוך שמן דגים. ואז אתה תוריד את הסיכון ב-95%. עכשיו, זה מחקרים אפידמיים, ואנחנו יודעים שמתאם איננו סיבתיות, או correlation is not causation, וזה נכון, אבל יש כבר מחקרים קליניים בשנתיים-שלוש האחרונות, שמראים שלוקחים אנשים בסיכון גבוה להתקף לב, נותנים להם מיון גבוה של אומגה 3, והם פשוט מפסיקים לקבל התקפי לב. כלומר, היום יש לזה גם מחקרים קליניים מבוקרים שבאמת מוכיחים את זה. אז עדיף להיות פה. איזה עוד אוכלוסיות מלבד חולי לב מושפעות ממחסור באומגה 3? אז זה סיכום של המחקרים של וונשקי והריס, וגם מחקר אחד שלנו פה בישראל. אז בגדול, ביפן האינדקס הוא מעל 8, אין להם התקפי לב. תינוק בלידה הוא מעל 9, וגם לתינוק בלידה אין התקפי לב. זה, תינוק בלידה ונשים בהיריון,
עמית, תעשי בבקשה מיוט לכולם, כי יש פה אנשים שעושים רעש. תינוק בלידה הוא 9, והאימא בהיריון היא 7. איך זה יכול להיות שהתינוק בלידה יותר מהאימא? התינוק סופח מהאימא בזמן ההיריון אומגה 3, וזה אחד הסיכונים לפרי-אקלמפסיה, לרעלת הריון ולדיכאון הריוני, ובהנקה התינוק ממשיך דרך החלב לקחת מהאימא, העיקר שהתינוק ייוולד תקין, ולכן תינוקות לא נולדים לא עם התקפי לב ולא עם ADHD. הם לא נולדים עם הפרעת קשב. והאימא במהלך ההנקה הולכת ויורדת, ואם היא לא תתאסף את עצמה, היא עלולה לגלוש לדיכאון פוסט-הריוני. ספורטאי עילית הם קבוצת סיכון גם כן מאוד גדולה. זה מחקר בגרמניה על ספורטאים אולימפיים בגרמניה. עכשיו נערך מחקר גדול בישראל, שבטח עוד חצי שנה הוא יצא, עם מכון וינקט, עם ספורטאי על ישראלים, שגם לראות מה האינדקס שלהם, ואם יש קשר בין אינדקס אומגה 3 לפציעות ספורט. ADHD בישראל, האינדקס הוא מאוד מאוד נמוך, 4.4, והאוכלוסייה עם האינדקס הכי נמוך שנמצאה בממוצע, זה חולי דיכאון קליני בארצות הברית, יש להם המון ציפרלקס שם, אז תראו כמה זה רחוק, כאשר 8 זה הערך הרצוי. איך נדע כמה לתת? אז אומגה 3 גליל פיתחה 2 כלים. כלי אחד זה מחשבון המינונים, בעצם נדבר קודם על בדיקת האינדקס. יש לנו בדיקת אינדקס שבודקת כמה אומגה 3 יש בדם. אם מישהו רוצה להתחיל טיפול באומגה 3 במחלה כלשהי, בין אם הפרעת קשב או דלקת מפרקים, לא חובה, אבל אני ממליץ לעשות את הבדיקה בהתחלה, כי זה יעזור לנו לתת עצה יותר טובה, כמה לקחת ולכמה זמן. אבל זה לא חובה. זאת דקירה קלה באצבע, כמו בדיקת סוכר בסוכרת, סוחטים כמה טיפות דם, מספיגים אותם באיזה פיסת נייר, זה מאוד מאוד פשוט, אתה עושה את זה בבית, שם את זה במעטפה, שם בדואר ומקבל אחרי 2-3 את התוצאה באימייל. אבל אם לא רוצים לעשות את זה, פיתחנו כלי לא יותר חשוב אפילו. טוב, זה לא עובד לי כרגע, אז אני אראה את זה אחרי זה. יש לי מחשבון מינונים באתר, אם יהיו שאלות על זה אני אוכל להראות אחרי זה, משום מה הקישור לא עובד לי כרגע. מחשבון המינונים, אתה מכניס את המצב הבריאותי ואת המשקל שלך, ואתה מקבל המלצה כמה אומגה 3 לצרוך ביום וכמה ויטמין E. אוקיי, האם זה עובד בהפרעות קשב? כי זה הנושא שלנו. זה מחקר מאוד יפה שנערך בבית חולים זיו בצפת, על ילדים שהם freshly diagnosed, הם הגיעו לאבחון, והפרעת קשב שלהם מספיק חמורה שהם יהיו באבחון אצל פסיכיאטר. זה לא ההורה לבד בבית יבחן ולא היועצת וגם לא מבחן טובה, אלא ממש פסיכיאטר במחלקה הפסיכיאטרית. כלומר, זה ילדים עם הפרעת קשב חמורה. מה אנחנו רואים פה? בצד שמאל זה אינדקס אומגה 3, תזכרו ש8 זה הרמה המומלצת המינימלית. העמוד השמאלי זה זמן 0, T0, העמוד האמצעי זה 3 חודשים, והעמוד הימני זה 6 חודשים. ואנחנו רואים שהילדים האלה התחילו על אינדקס 4.4, שזה מחסור חמור בממוצע, חלקם אפילו נמוך עד כדי 3, שזה ממש ממש נמוך. והפלא ופלא, אחרי 3 חודשים במינון המומלץ, שהם כולם קיבלו את אותו מינון מנורמל למשקל גוף, כמו שאמרתי, כי יש פה ילדים גדולים וילדים קטנים, אבל מנורמל למשקל גוף, 100 מיליגרם לקילוגרם, שזה מינון טוב ל-ADHD, הם כולם הגיעו לממוצע של 10.5, או זה הממוצע, זה לא כולם הגיעו, חלקם הגיעו קצת יותר, חלקם קצת פחות. אחרי 6 חודשים הם נשארו על אותו אינדקס. אבל את ההורה לא מעניין אינדקס אומגה 3, את ההורה מעניין הסימפטומים, האם הילד שלי השתפר לו הקשב והאם ירדה לו אימפולסיביות. וזה מה שהפסיכיאטר בודק, והגרף הימני מראה את אותן הקבוצות, וציר ה-Y כאן זה אינדקס הפרעת קשב של אימפולסיביות ויכולת קשב, 7 זה אשפוז, 1 זה זומבי, אנחנו רובנו בין 2 ל-3, מי שיותר היפראקטיבי, יותר אקטיבי, יותר זומבי או יותר שקט, אני בטח על 2 כי אני מאוד מאוד רגוע. הילדים התחילו על ממוצע של 5, שזה די חמור, חלקם על 6, שזה מאוד חמור. אחרי 3 חודשים הם ירדו לממוצע 4, זה שיפור עצום בהפרעת הקשב, זה מכניס את רובם לסטטוס של נסבל ולא צריך תרופה, והפלא ופלא, למרות שהאינדקס שלהם נשאר קבוע, אחרי 6 חודשים הפרעת קשב המשיכה להשתפר, פה נגמר הניסוי, נגמר הכסף, אבל אם הם היו ממשיכים לקחת, אני מאמין שרובם היו מגיעים לממוצע של 3, שזה כבר לגמרי נורמטיבי, ואתה בוודאי שלא צריך שום תרופה במצב הזה. אז למעשה, הצלנו פה הרבה ילדים, חלק גדול מהם מהתרופה, לכן זה באמת עובד. הפסיכיאטר
אורי יצקר, אמר, הייתי מאוד מופתע, הוא היה מאוד מאוד סקפטי אם דבר כזה יכול לעבוד, והוא הוכיח לעצמו שזה עובד. היום הוא אגב מנהל המחלקת פסיכיאטריה שמה. פה יש איזה סיפור מקרה של לקוחה קצת יותר בוגרת, אני לא אקריא את כולו כי קצת נסחפתי בזמן, אני רק אקריא פה אולי את המשפט האחרון שלה, זה בחורה בת 25, כמו שאני מקריא פה למטה, כמו שכבר הבנתי, ניסיתי הכל, אין ולא היה אומגה או כדור שהשפיע עליי כמו שאומגה 3 של גליל משפיעה עליי, אני ממליצה לכל ילד וילדה או נער ונערה שסובלים כמוני, יש פתרון והוא ממש ממש זמין, לקחת את האומגה הזאת שהיא משנה את החיים. זה לא פוסט ממומן, אלא הוקרת תודה עמוקה ואמיתית, עקב תסכול כן של שנים רבות, אז תודה רבה לכם וכולי. וזאת היא בחורה שניסתה הכל, כל טיפול אלטרנטיבי, כל קונצרטה, ריטלין LA, ריטלין רגיל, ויוונס, כל תרופה שהייתה קיימת וכל טיפול, ומה שהוציא אותה מהמצב הזה היה אומגה 3 לפי ההמלצות שלנו. וכאלה מכתבים, יש לנו מאות מכתבים, מאות עדויות כאלה. אז איזה אומגה לבחור? הבעיה הכי גדולה היא בעיית החמצון. נעשו מחקרי צרכנים רבים בעולם, זה מחקר אחד מיני רבים שנעשה בצפון אמריקה, ואנחנו רואים פה בציר ה-Y את רמת החמצון המותרת, יש לזה תקן שנקרא טוטוקס, וזה הקו המותר, ואנחנו רואים שמעל 50% מהמוצרים מחומצנים כבר כשרכשו אותם. פשוט ארגון צרכנים הולך וקונה, במקרה הזה הם קנו 170 מותגים, זאת אומרת, כל מה שקיים בצפון אמריקה הם קנו ובדקו, ומעל 50% מהמוצרים כבר ברגע הקנייה מחומצנים מעל התקן, עם בעיה מיוחדת במוצרי ילדים. וגם בארץ זה קורה, המוצרים לילדים הם יותר מחומצנים ויותר בעייתיים, בגלל חומרי טעם וריח שמוסיפים בהם, וזה סיפור שלם. אם זה ככה גם בארץ, אז בארץ זה נחקר על ידי הטכניון, על מחלקה לביוטכנולוגיה, הם לקחו קפסולות שלנו, כאן הם רואים אותם, שמו אותם פתוחות באינקובטורים בתנאים שונים, הקו הכחול זה ב-25 מעלות, 75% לחות, תנאי מטבח של ישראל, זה לכל אחד ואחת מאיתנו בבית, זה התנאים, בחורף ובקיץ, 25 מעלות. וזה קפסולות פתוחות, בלי שום הגנה, אחרי 20 יום זה עובר את הקו האדום של התקן. אם שומרים אותם בתנאים יותר טובים, או יותר יבש, בתנאי יובש, שזה הקו האדום, או בתנאי מקרר, שזה עוד יותר ב7 מעלות, אז החמצון נדחה לעשרות ימים, והם לא בדקו מעבר לזה, אבל הם חד משמעית קבעו שלחות וטמפרטורה בתנאי ישראל פוגעים. הם גם הלכו וגם עשו סקר צרכנים, הם קנו מוצרים מהמדף, ומצאו ש30% מהמוצרים לפחות מחומצנים, אני מספיר פה את השמות של המותגים, אבל היו פה 9 מוצרים, ש30% מהם מחומצנים הרבה מעל התקן, כבר ברגע שקנו אותם. אנחנו באומגה 3 גליל זיהינו את בעיית החמצון, והקמנו רשת של יבוא ואחסון ושיווק בקירור, ורק מוצר שנשמר בקירור הוא באמת לא מחומצן. אחר כך אני באומגה 3 גליל הקמתי עם אליסה, שלא נמצאת איתי כאן כרגע בשידור, מעבדה, וקנינו ציוד בדיקה, ויש לנו מעבדה ואנחנו בודקים לבד. ואנחנו רצינו לחקור מה קורה לצנצנת סגורה, כי במציאות קפסולות לא יושבות פתוחות, הן סגורות, וצנצנת אטומה עם אטם והכל טוב. וכאן אתם יכולים לראות, תסתכלו על הגרף הימני, ב7 מעלות אין חמצון, אפילו זה 360 ימים, זה שנה שלמה נעשה, ב-25 מעלות זה מתחמצן אחרי חצי שנה, מעל התקן, וב-45 מעלות זה מתחמצן אחרי 45 יום. הדבר המעניין הוא, הקצב החמצון תלוי בתנאי האחסון, גם כשזה בתוך צנצנת אטומה, הלחות והטמפרטורה מאיצים והקירור מאט את החמצון, לאור אין משמעות, אנחנו יודעים שאור לא משפיע על שמן דגים, הוא משפיע על שמנים אחרים ולא על שמן דגים, אבל אריזה אטומה ללחות עוזרת, כי כשהלחות לא נכנסת פנימה, זה מעכב את החמצון, כמו שראינו את ההבדל בין קפסולות פתוחות לצנצנת סגורה, ואנחנו מרשים עד 3 שבועות מחוץ למקרר. למה? כי תסתכלו פה, ב3 שבועות הראשונים, אפילו ב-45 מעלות, לא מתחיל החמצון המהיר. אז אנחנו מנצלים מה3 שבועות האלה 3 ימים, ומאפשרים ללקוחות שלנו לטוס לחול, כשיטוסו לחול, או לנסוע לנופש שלהם במדבר, ולא חייבים להחזיק במקרר, או כשילד יוצא לצבא לשבועיים, יכול לשים את זה בתיק ולא קורה כלום. אם הוא יחזיק את זה חודשיים בתיק, זה כבר יכולה להיות בעיה. אז לשמור אומגה מקרר כל חיי המדף, ולדרוש תעודת חמצון מהספק שלך.
כל הספקים יכולים, אנחנו בוודאי יכולים וגם מקבלים תעודות חמצון מהספקים שלנו, אנחנו גם מספקים את זה ללקוחות, אתה קונה צנצנת, קורא את העצבה, את התוקף, אתה אומר לנו, אני רוצה לקבל, האמת היום אתה לא צריך להגיד לנו, אתה נכנס לאתר שלנו, יש דף מיוחד, אתה מכניס את מספר העצבה, ואתה מקבל את תעודת החמצון שלה, להיות בטוח שמה שאתה משתמש בו עכשיו הוא טרי ותקין. ותדרשו את זה ממי שאתם קונים ממנו. ואולי השקף האחרון בעצם אני אדלג על זה, אני רק אראה, זה 6 מוצרים שונים שאנחנו בדקנו מהמדפים בארץ, כמושות של שמן דגים, מכל מיני סוגים, כמושות של שמן מרווה, שהוא מאוד מאוד מחומצן כשקונים אותו, בין אם הוא בנוזל ובין הוא בקפסולות. יש פה שמן של עצות, שגם נמכר בארץ בכל מיני קפסולות מיוחדות שנקראות ליקאפס, עם איזה בועת חנקן בפנים, זה נורא נורא מחומצן, כל מה שאתם רואים פה באדום זה מחומצן מעל התקן, והיחיד שהוא ירוק לכל אורך החיים שלו, זה המוצר שלנו שהוא נמצא בקירור. אז תחפשו שמן דגים שהיה בקירור. עכשיו, אני לא אומר שהמוצרים מיוצרים מחומצנים, הם לא, הם מיוצרים תקינים. הבעיה היא כשזה עומד במדף, במחסנים של היבואן, אחר כך בסופר פארם במחסנים מאחורה, אחר כך בסופר פארם על המדף, או בבית מרקחת של קופת חולים, או איפה שאתם לא קונים את זה. כשזה לא בקירור מעל כמה חודשים, זה מתחמצן, ואז אם קניתם את זה כשהעצבה היא זקנה מדי, אז אתם תקנו מוצר מחומצן. אז זה לא תמיד מחומצן, אבל הסיכוי שלכם לקנות מחומצן הוא בערך 50% מהניסיון שלנו. סיכום, שמן דגים, אומגה 3, עם מה ומתי לקחת? אז עם מה מומלץ לא לקחת? לא לקחת עם בשר אדום וכל מזון שמכיל ברזל, כי ברזל מחמצן אומגה 3 בקיבה. אז להפריד אומגה 3 ממה שמכיל אדום וברזל. להרחיק מפחמימות מורכבות, כי פחמימות מורכבות, קטניות, עלים ירוקים, אורז מלא, הפחמימות המורכבות סופגות את השמן ומעבירות אותה מאי ומונעות ממנו להיספק, זה דבר ידוע. ובאופן כללי להרחיק ממזון שהוא עתיר חלבון. עם מה כן לקחת? עם מים, כמובן הכי קל לשתות אומגה 3 עם מים. מזון שמכיל פוליפנולים. פוליפנולים מגינים על אומגה 3 בקיבה ובמעיים, אז פוליפנולים זה קפה, שוקולד כהה, פירות יער, יין אדום, כולם הולך מצוין עם אומגה 3, וכל מזון שהוא שומן. כלומר, אין בעיה לגבינה שמנה או לשמן קוקוס ביחד עם אומגה 3. מתי מומלץ לקחת? מכל אלפי לקוחות וכל התלונות ששמענו על גרפסים ובעיות עיכול, הכי טוב לקחת על בטן ריקה, כמה שיותר רחוק מהאוכל. אני אומר, לפני הצחצוח בבוקר ואחרי הצחצוח בלילה. תרחיקו מאוכל, קחו את זה רק עם מים, או עם קפה או עם יין, אני לוקח את זה עם קפה. מי שלא... גיא, יש לנו להראות מתכון שמדבר בדיוק על מה שאתה מדבר עכשיו, אז אולי נעשה רגע הפסקה? שקף אחד יש לי. שמה? שקף אחד יש לי. אוקיי. אני בסוף. אוקיי, איזה אומגה 3 לקחת, EPA ו-DHA? תמיד יותר EPA מ-DHA, להימנע מ-DHA גבוה, יש לזה סיבות. כמה לקחת? לפחות 30 מיליגרם לקילוגרם ביום, לפי המחשבון מינונים שלנו, ואפשר לבדוק אינדקס אומגה 3, בייחוד אם רוצים לבדוק בעיה מטאבולית, או שאתה אדם טבעוני, אתה רוצה לדעת אם אתה בסדר. למנוע חמצון, לקחת מוצר שנשמר בקירור, להקפיד על תאריך התפוגה, כי גם במקרר 3 שנים הן רלוונטיות, ועד 3 שבועות מחוץ למקרר. תזונה, להפחית כמה שניתן סוכר בעמילן, להימנע משמנים צמחיים, להימנע מטיגון עמוק, גם אני אמרתי, גם אביטל אמרה, לחיות ללא תרופות, אם יש להם אלטרנטיבה לריטלין, כן, והאלטרנטיבה היא תזונה נכונה. אלייך, אביטל. אביטל? ניישם עכשיו את... מה? אנחנו איתך. ניישם עכשיו את מה שדיברת עליו, ובאמת ליצור מנה שתיתן לנו את החלבון הרצוי לגוף שלנו בכל שעות היום, וגם כפתרון לסנדוויצ'ים בבית ספר, או בכלל לכל מיני, זה השוואר, מה שאני מכינה מטופו. רק בבקשה, כשאתם הולכים לרכוש טופו, חשוב מאוד לרכוש טופו שיהיה עליו רשום את המילה אורגני, או טופו ביתי שאתם יודעים שמישהו מכין אותו בבית מחולי סויה שהם לא מודדים גנטית.
זה מאוד מאוד חשוב, ההנדסה הגנטית היא פשוט השתלטה לנו גם על התירס וגם על הסויה, כי זה שני מוצרים שחשוב שהם יגיעו לתעשייה, כי הם גם זולים וגם משתמשים בהם הרבה מאוד לכל מיני מזונות, גם לבהמות וגם למנות ולכל מיני דברים שהתעשייה משתמשת בזה כדי להכין כיתות וכל מיני דברים מעובדים אחרים. אז אפשר בטוב, ואני בתור טבעונית מאוד אוהבת להשתמש בטופו, ואני מכינה לי כמעט כל יום 100 גרם טופו, זה החלבון שלי ואני נהנית מזה, אבל אני קונה טופו איכותי, מאוד מאוד חשוב. אני כוססת את הטופו, כוססת בצל, הפעם השתמשתי בשמן זית של ריס לקיס, אני מאוד אוהבת את השמנים שלהם, שמנים מאוד איכותיים, וכאן רציתי שהנוכחות של השמן זית כן יהיה בתוך השווארמה, אז השתמשתי בשמן הזה. התבלינים שאני מוסיפה אחרי שקצת גם הטופו וגם הבצל משפיעים, אז השווארמה שלי אוהבת לקבל מאוד את הטעמים המזרחיים, אז אני מוסיפה כמון וקורקום, כן, זה גם נותן לי צבע יפה, וגם טעם, אוקיי, אני מערבבת. כן, מי שאוהב חריף, אם זה לילדים, אז אני לא אוהב חריף, אבל מי שאוהב חריף, אפשר להוסיף כאן טיפול צילי חריף, אוקיי? בצורה הזאת, השווארמה שלי כבר מוכנה, אני יכולה לשמור אותה במקרר, אני לא חייבת להשתמש בהכל באותו רגע, זה היתרון של המנות שהראיתי לכם, גם מהבלילה של חביתת ירק מהעדשים, גם השווארמה יכולות באמת לחכות לנו במקרר, הן אפילו שבוע לא מתקלקלות, אז זה יתרון גדול למי שבאמת אין לו זמן, שיחכו לו הדברים האלה בבית כחומר בסיסי, וזה מצוין. עכשיו אני רוצה לשאול אותך משהו. בבקשה. מה שאנחנו רואים זה אש גבוהה נמוכה, כי אני רואה שאת משחקת עם האש. אני עכשיו סגרתי את זה, אבל זה אש, בעיקרון היא הייתה אש גבוהה. עכשיו חיביתי אותה כי זה כבר מוכן. אני כל הזמן הקפצתי על אש גבוהה. אוקיי, והיה שם שמן? גם בשמן זית. והיה שם שמן? כן, יש שמן, הנה, אתה יכול לראות. אוקיי, לא ראו אותו רותח, אוקיי. כי אני לא שמה הרבה, אני שם אולי, על סיר כזה גדול שמתי אולי 3 כפות שמן, זה לא רבוי בשמן, זה רק בשביל לתת את האפשרות שזה לא יידבק, המוצר. הנוכחות של השמן פה היא זליחה, זה לא כמו שמתגלים דברים בכיוון עמוק. עכשיו אני רוצה לחבר את הדברים, אז אחד הדברים שחשוב לי להסביר לכם זה איך לבחור טורטיה, כי בשוק גם כן יש שפע של טורטיות, ומאוד מאוד חשוב להבין מה אני לא רוצה למצוא בטורטיות, כי רוב הטורטיות שאתם תמצאו בשוק, בכל מיני גדלים, כל מיני צבעים, כל מיני צורות, הרוב, אם תהפכו ותמצאו את רשימת הרכיבים, יש שם נוכחות של שומנים, יש שם נוכחות של חומר משמר, של שומן טרס, אני לא רוצה את הדברים האלה באוכל ולא בטורטיות, אז לכן טורטיות שיהיו במקפיא, זה כבר אומר לכם שהם לא צריכים חומר משמר, ואתם יכולים כאן לקרוא, הטורטיה הזאת היא מקמח מלא אורגני וסובין, ללא חומרים משמרים, ללא שומן טרנס, שזה מאוד מאוד חשוב, וזה נשמר תמיד בהקפאה, אוקיי? היתרון של קמח מלא מעל קמח לבן, זה בזה שיש לי בעצם את הסיבים התזונתיים שעוטפים לי את המעטפת של הדגן, ואז זה בעצם, אומנם זה דגן, וזה כן הופך להיות סוכר בדם, אבל לא במה שנקרא באיטיות, יותר באיטיות. עכשיו כדי לעשות לי את הטורטיה הזאת יותר בריאה ומזינה, אז אני מכינה איולי. איולי זה ממרח בעצם, כשאני מאוד טבעוני, זה מטופו ומסוג של שומן כמו קשיו, עוד פעם בבלנדר עם חרדל, אז זה נותן לי את הטעם של האיולי, שמי שרגיל לאיולי רגיל. אני מכינה פסטו, כן, שזה, אוקיי, אני מכינה פסטו שזה תערובת של כוסברה וכל מיני סוגים של גם שום, גם שבבי קוקוס בפנים, ואז אני לוקחת, אני מכינה חציל באנטי-פסטי, כן, אני מכינה אותו בתנור, כן, שמתי עליו גם כן שמן זית ומלח, ואני חותכת אותו, כן,
שמה במרכז ככה את כל הדברים, אבוקדו, חסה, אוקיי? ואז אני פשוט מגלגלת. רגע, אבל שווארמה. שווארמה. סליחה, מרוב התלהבות, שכחתי את החלק החשוב. אני מוסיפה את השווארמה. אוקיי, ואני מלפפת. כן, בצורה כזאת אני יכולה לארוז את זה כסנדוויץ', או שאני יכולה פשוט לחתוך באמצע. כן, לעטוף עם נייר. ויש לנו אחלה כריך. מדהים. זהו, ההדגמה שלי להיום. שלב השאלות הגיע, לא? כן, שלב השאלות, ועוד פעם שאלו איך אפשר יהיה להשיג את המתכון. זה יעלה בקבוצות. המתכונים יעלו בקבוצות או היום או מחר. אוקיי? ומי שרוצה לקבל את המתכונים בצורה אישית ולא דרך הקבוצות, מוזמן פשוט לרשום לנו עכשיו בצ'אט את המייל שלו, ואנחנו נדאג להעביר לו את המתכונים. זה גם אפשרות. פשוט תשלחו בצ'אט את המייל שלכם, ואנחנו נדאג להעביר לכם את המתכונים. גם אם תרצו להיות בקשר, מי שנמצא בקבוצה של גיא, אז אתם מוזמנים להיכנס לקבוצה שלי לבלי סודות במטבח, להתעדכן שם באמת על כל הסדנאות שאני מקיימת, וכל השיעורים, לשאול שאלות, מוזמן גם להעלות מתכונים שלו. יש כאן שאלה, מה דעתך על שמן זרעי ענבים? מישהו שאל. שמן זרעי ענבים הוא נחמד מאוד, רק שהוא מאוד מאוד יקר, אז אני משתדלת למצוא חומרי גלם שהם יהיו פחות יקרים במטבח, ועושים אותו את העבודה, אבל שמן זרעי ענבים הוא גם טוב. ולמה? לטיגון או לטיבול? בעיקר לטיבול, לטיגון לא. כי לדעתי הוא גם כן שמן רב בלתי רווי. נכון, נכון, אני לא הייתי משתמשת בו לטיגון. כן, אז אני גם חושב שאם מדברים על טיגון, אז כל השמנים הרב בלתי רבועים, שזה סומסום, ענבים, כל השמנים האקזוטיים האלה, למעשה אני חושב שהשמן הבלתי רבוע היחיד שאפשר לטגן איתו בכלל, זה שמן זית. אולי שמן אבוקדו כיום, שהוא גם כן דומה. אבל כל האחרים זה רק לטיבול לדעתי. נכון, נכון. אז הנה, הוא כותב שהוא ממש טוב לטיגון שמן זרעי ענבים, אז אני לא מבין את זה, מישהו מתעקש, מישהו שנקרא אייפון. אז אני חושב שהוא מתחמצן כמו שמן סויה וקנולה ותירס. זוהר שואל פה על השמן זית, האם הוא מתחמצן בטיגון? גיא, אני חושבת שהתשובה שלנו היא... שמן זית מתחמצן בטיגון בטמפרטורה גבוהה מדי וזמן ארוך מדי. יש תחום מאוד גדול, אם אתה רוצה, כמו אביטל מתקנת, מה שאני רואה בטמפרטורות מאוד נמוכות. אנחנו לא רואים בעבוע היסטרי, אבל אם אתם רואים בעבוע ממש חזק, או שאתם רואים שעולים עדים חזקים, או שחס וחלילה השמן נשרף, על שמן זית, אם זה יגיע לטמפרטורה של 160-170 מעלות, ממש רואים שהוא נשרף, הוא נהיה חום, והוא משנה את הטעם שלו. אז מה שמשנה את הטעם ונהיה חום, זה אומר התחמצן. אבל אם אנחנו מדברים על טמפרטורות טיגון של 120-130 מעלות, אז הוא עמיד מאוד, כי גם יש בו נוגדי חמצון, גם פוליפנולים וגם ויטמין E שלמעשה שומרים עליו. במה מומלץ לטגן קציצות? אייפון שואלת. אייפון זה היא או הוא. בכל מקרה, אני ממליץ לטגן קציצות היום ב-MCT. פעם הייתי ממליץ בשומן רווי. זאת אומרת, שומן מהחי. יש כאן עוד שאלות? חבר'ה, אתם יכולים גם לפרוץ את המיקרופונים ולדבר. עשו לעצמכם... הייתה שאלה מתחילת ההרצאה, כשדיברת על התרופות, לגבי הריטלין, שכתב פה אבישי, שהריטלין בעצם יוצא מהגוף בשתן. אז האם זה... זה נכון.
כל התרופות ללא יוצא מן הכלל מתפרקות על ידי אנזימי כבד שנקראים ציטוקרומים, ובסוף מופרשים בשתן. לא כריטלין, אתם לא תמצאו ריטלין, אבל אתם תמצאו תוצרי פירוק של ריטלין. בעיקרון זה מולקולות מאוד פשוטות שמופרשות בשתן. מה שמוכיח לנו שהוא חומר זר לגוף, כי הכבד... ביי. שלום, זאת אומרת. אתה, נדמה לי שבהתחלה אמרת שהריטלין הוא יותר גרוע אפילו מהקונצרטה. ככה נזכור. אתה יכול להוסיף על זה כמה מילים? אני לא חושב שריטלין יותר גרוע מקונצרטה, אני חושב שקונצרטה יותר גרועה מריטלין. אז הבנתי אותך לא נכון. לא, אוקיי, הבנת לא נכון, היא גם לא משנה. אם את שואלת על ריטלין מול קונצרטה, קונצרטה מכילה ריטלין בתוכה, אלא מה? הם עשו את זה בשחרור איטי, והמינון הכי נמוך שהם נתנו זה 18 מיליגרם. עכשיו, אנחנו יודעים שמי שרוצה להיגמל מריטלין חייב לרדת מאוד מאוד בהדרגה, זה פרוטוקול אומגה, זה מה שהוא עושה. אז כשנניח מגיע ילד שלוקח קונצרטה 56, השלב הבא זה קונצרטה, לא, זה 54, השלב הבא זה קונצרטה 36, השלב הבא זה קונצרטה 27, והשלב הבא זה קונצרטה 18. בזילוק מיליגרם. מ-18 ומטה אי אפשר לרדת. עכשיו, אם אתה מפסיק קונצרטה 18 בבת אחת, אתה נכנס לקריז. אי אפשר לגמול בצורה כזאת. לכן הם יצאו תרופה שלא ניתן להיגמל ממנה. אז אם מישהו רוצה להיגמל בקונצרטה אחרי שהוא לוקח אותה הרבה שנים, מניסיוני הרב בנושא הזה, צריך לעבור לריטלין. זה קצת יותר מורכב, צריך לעבור ל3 פעמים 5 מיליגרם ריטלין ביום, ואז לרדת לפעמיים 5 מיליגרם, ובסוף ל5 מיליגרם, ובסוף לחצי כדור של 5 מיליגרם, וככה להיגמל. אבל קונצרטה היא תרופה זדונית ביותר, שלא ניתן לחצות אותה. יותר גרוע מריטלין LA, שהוא גם slow release. כן, slow release. תודה. אוקיי, חווה שטיינר שואלת אם אפשר לקבל מחקרים על אומגה 3. חווה, תסתכלי פה על המצגת שלי, או בעצם אני אראה אותה עוד פעם. יש כאן את האימייל שלי, תשלחי לי אימייל. הנה, אני מראה את זה עוד פעם. עמית, רואים את המסך שלי? עם האימייל? כן, רואים מצוין. אז חווה, בבקשה תעתיקי את המייל ותכתבי לי מה את רוצה, ואני אשלח לך מחקרים על הפרעות קשב או על כל הפרעה אחרת שאת רוצה. אוקיי, איפה קונים, קורל שואלת, איפה קוראים שמן MCV, אני מניח את מתכוונת ל-MCT, אנחנו, אומגה 3 גליל מוכרת אותו, אביטל קונה אצלנו, אז את יכולה לקנות את זה בחנות שלנו. זוהר שואל, או שואלת, מה לגבי CBD עם אומגה והאם מומלץ בכלל? עכשיו אני אספר לכם משהו מאוד מעניין שאתם היחידים שתדעו אותו, חוץ מחברי הקבוצה שלי. במוח שלנו יש קולטני קנבינול. זאת אומרת, קולטנים קנבינואידים, שמזה בא השם קנבינואיד. ומי שמתיישב על הקולטנים האלה כדי לגרום לנו לרגיעה, זה גם כן מטאבוליט של EPA. אתם זוכרים את EPA מהמערכת החיסונית? קולטני הקנבינואידים במוח מקבלים EPA, וזה גורם לתחושת הרגיעה. ולכן אנחנו רואים שאנשים שסובלים מכאב כרוני, כשהם לוקחים שמן דגים במינון גבוה, ההשפעה של זה היא כמו של קנאביס. זה לא קורה בדקה, זה קורה בימים ובשבועות, אבל עשרות אם לא מאות חולי מיגרנה וכאבים כרוניים בישראל יספרו לכם שהם נגמלו מזה באמצעות העלאת רמת ה-EPA. מה עושה הקנאביס? הקנאביס הוא לא... השמן קנאביס, החומר הפעיל בו, ה-CBD, הוא בכלל לא שמן. השמן הוא שמן נושא הוא שמן אחר, אבל החומר הפעיל קנאביס הוא חומר בעיקרון חלבוני, והוא מתיישב על אותם קולטנים, ותאמינו או לא, החומר הפעיל ב-CBD הוא חיקוי של EPA, או של מטאבוליט של EPA. זה הקשר בין אומגה 3 ל-CBD. חוקרי הקנאביס לא יודעו בזה, אבל אני מכיר את המחקרים הביוכימיים, ואני יודע איך המולקולות בנויות, ויש גם מחקרים שממש משווים את הפעילות הזאת, ואנשים שיש להם רמה גבוהה של אומגה 3, בדרך כלל לא סובלים מאותם הכאבים כרוניים שעבורם צריך את ה-CBD, אם מדובר על טיפול בכאב. אם מדובר על טיפול בבעיות אחרות, אז סיפור אחר. אבל אין גם בעיה לשלב CBD עם אומגה 3, אין שום סתירה בין הדברים.
עוד שאלות, חבריה? טוב. מישהו שאל על הטורטיות. מה הייתה על השאלה? מאיפה משיגים, או של איזה חברה זה הטורטיות שאת ממליצה? אביטל, את עוד איתנו? הטורטיות שאני קונה זה בא בהקפאה של 3 פזוס. זו החברה היחידה בארץ שמוכרת טורטיות בהקפאה ללא חומר משמר וללא צבע מאכל וללא שומן טרנס. מקמח מלא. גדול. כן. אני הולך על זה. אגב, העובדה שזה קמח מלא משנה את הכל. אביטל, תסתכלי רגע על התווית אם כתוב שם פחמימות וסיבים. בואי נעשה תרגיל. רגע. לפחות לפי החוק על כל חומר יבש, חומר מזון יבש בישראל, זה חייב להיות כתוב. אז אם זה עשוי מקמח מלא... ככה, 30%, מה אתה רוצה לדעת? אם רשום מה? כמה פחמימות וכמה סיבים. סימון תזונתי. ב-100 גרם. כן, ב-100 גרם ככה. קלוריות יש 400, שומנים, 9.4 שומנים. זה מצוין, פחמימות. יש חומצות שומן, פחמימות, 45.4. מעולה. סוכר 0, חלבונים 8.2. ומה עם סיבים? לא כתוב? סיבים היה רשום פה, סיבים... רגע. לא רשום סיבים. אוקיי, אבל בכל מקרה, בגלל שהפחמימות זה רק 45%, זה מתחת ל-50 וזה חוקי. זאת אומרת, זה אחלה קמח, הוא לא יעלה לכם את הסוכר ואת האינסולין בדם. אם הייתם מסתכלים על קמח לבן, הייתם רואים שפחמימות 75 וסיבים 2, וכמו שהראיתי בקורנפלקס. זאת אומרת, אני חושב שזאת טורטיה שאני גם הייתי אוכל בשמחה. אם היא טעימה גם, בנוסף לכל. מאוד טעימה, אני כבר זוללת פה. אוקיי. תגידו, זה מעניין אתכם לראות את המחשבון מינונים? אף אחד לא... מישהו יגיד... בואו אני אראה לכם בכל זאת. יש לנו עוד אנשים, יש כאן 17 אנשים. הנה, כתבו כן. כן, כן, עונים שרוצים. מצוין. אז תסתכלו, אני בשאר סקרין, לא. עכשיו אני עושה share screen. רואים את האינטרנט שלי? לא רואים. זה עוד אחד? רואים את האינטרנט שלי, עמית? רואים, אבל לא את הסיסמה. לא, בסדר, אבל רואים פה את האינטרנט, אוקיי. כן. אז נכנסים פה, צריך להתחבר לאתר שלנו, צריך לחתום פה, להירשם למעשה, לחתום על הסכמה לתנאי שימוש. אני כבר חתמתי. תצירי גם מיוט לאנשים, אוקיי, אני אשתק. למחשבון המינונים הוא מאוד פשוט. בצד שמאל יש פה דרופ דאון מניו כזה, ואפשר לבחור את מצב הבריאות. יש פה כל מיני תסמונות, תסמונת האדם הבריא, תסמונת הספורטאי החובב, תסמונת ההיריון והנקה, או תסמונת הפרעת קשב וריכוז. אז בואו נבחר את זה, כי זה נושא ההרצאה שלנו היום. אני בוחר הפרעת קשב וריכוז, שם פה משקל, נניח ילד ממוצע, בכיתה ד' ניקח, שוקל 30 קילו, נכון? פחות או יותר? כיתה ד' זה גיל 8, משהו כזה. חשב את המינון המתאים לי, ואנחנו אמורים לקבל טבלה. הנה הטבלה. הטבלה הזאת אומרת ככה, ילד במשקל 30 קילו עם הפרעת קשב וריכוז, מומלץ לקחת מינימום 3 קפסולות, מקסימום 8 קפסולות, ובממוצע, ילדים עם הפרעת קשב וריכוז בממוצע, כשזה עוזר להם, לוקחים 4 קפסולות ביום. בנוסף, הם לוקחים קפסולה 1 או 2 של ויטמין E, שאתם רואים פה. עכשיו תשאלו, מה המשמעות של המינימום? מתחת למינימום, בגוף שלנו זה משפך אומגה, אומגה כל הזמן יוצאת ונשפכת החוצה, בקצב מסוים. אם תיקחו מתחת למינימום, או תיתנו לילד מתחת למינימום, האינדקס שלו לא יעלה, ולכן הוא לא יחווה שיפור. זה נכון גם לגבי מבוגר, אבל פה בחרנו ילד.
מה המשמעות של המקסימום? מעל המינון הזה, האומגה 3 בסוף היא לא תגיע למוח, היא תגיע לרקמת השומן, ולא מעניין אותנו לאגור אומגה 3 ברקמת השומן. זה בזבוז כסף ומאמץ. לכן, בתוך הטווח הזה, כל אחד יכול למצוא את המקום שזה הכי מתאים לו. עכשיו, אם אנחנו מדברים לקראת הקיץ על מצב שיש לי ילד עם הפרעת קשב די חמורה, שהוא לוקח ריטלין, אז הזמן הטוב להפסיק את הריטלין זה תחילת החופש הגדול, ולעבור לאומגה 3 במינון כמה שיותר גבוה וקרוב למקסימום, לשמור את המינון הזה למשך חודשיים בחופש הגדול, ולהתחיל את שנה הבאה בלי ריטלין, ואז אפשר לבדוק איך אפשר לרדת במינון, אחרי שכבר מילאנו לו את המלאי, בדרך כלל, כמו שראיתם במחקר, לוקח 3 חודשים להגיע לרמה המקסימלית, ואז בדרך כלל אפשר לרדת במינון לכיוון הממוצע. אז התהליך הכי אופייני זה שעולים בהדרגה, אבל די מהר למקסימום, נשארים על המקסימום 3 חודשים, אולי חצי שנה, ואז יורדים ומגששים למצוא את המינון המתאים, ולא לפחד לעשות גישוש. אם תרדו יותר מדי, אתם תראו את הסימפטומים חוזרים, תדעו שאתם יכולים לעלות חזרה. זה לא כמו תרופה, אין פה איסורי גמילה, לא צריך איזה פרוטוקול מיוחד להיגמל מאומגה 3, כמו שצריך פרוטוקול להיגמל מריטלין או מקונצרטה. אם למישהו יש שאלה על איזו מחלה אחרת, אז אני יכול להראות לכם. אז תשאלו. ואם לא יהיו יותר שאלות, אז אנחנו נסגור את האירוע, אנחנו כבר 1.5 שעה פה. אוקיי. אני רוצה לשאול את אביטל, אם היא רק משתמשת בקמח מלא, קמח חיטה מלא, או שהיא משתמשת גם בשיפון, בקמחים אחרים. השאלה אליי? כן. כן, אביטל. איזה קמחים? אני משתמשת בדרך כלל, אני הופעה בקמח קוסמין שהוא דל גלוטן, קוסמין 70%, שהוא קמח מאוד מאוד איכותי, גם כמובן אורגני, לא מונדס גנטית, מגיע מחול. מאוד קל להעביר ילדים לקמח הזה, כי הוא קמח די בהיר, לעומת שיפון שהוא מאוד כהה וכבד. הקוסמין הוא קמח הרבה יותר קליל, וילדים מאוד אוהבים אותו מניסיון. אני הופעה כאן לחמים בבית, הלחם שלי נקרא לחם הנזירה, והוא כאן בשוטף גם נקודת מחירה למי שזקוק ללחם איכותי, ואני גם מעבירה סדנאות איך להכין לחם. מה שיותר חשוב לי בעניין הזה של לחם, זה באמת להכין לחמים שהם לא עם שמרים מתועשים, אלא עם מחמצת, שזה הרצאה בפני עצמה. זהו, בעיקרון טורטיות, בגלל שהראיתי את הסנדוויץ' בטורטיה, אז מה שמצאתי בשוק שהוא הכי מתקרב למשהו שאני יכולה להמליץ עליו, וזה הטורטיה שהראיתי לכם, שהיא מקמח מלא אורגני בהקפאה, ללא חומר משמר וללא שומן טרנס, שזה מאוד מאוד חשוב בעיניי, כי רוב הטורטיות שאתם תראו בשוק, הן פשוט, זה ממש, זה כאב לב לקנות אותן, הן פשוט מלאות בדברים נוראיים. אז אני באמת מאוד מאוד מקפידה על העניין הזה של איך לבחור, איך לדעת מה לבחור מתוך השפע. לאיזה רשתות מוכרות אותו, את הטורטית הזאת? בכל חנויות טבע שמכבדות את עצמן, ובאמת חוץ מהכותרת של, לפעמים חנויות טבע, חוץ מכותרת חנות טבע, זה שוב, יש שם הרבה דברים שהם לא טבעיים, אבל יש חנויות שהן באמת מקפידות, ואז אפשר למצוא במקרר, במקפיא שלהם, זה בא רק בהקפאה. אגב, מי שאוהב סיפור של קואופרטיבים, אז יכול לעשות קבוצת רכישה עם כמה שכנים, ולקנות באתר של טרי פזוס בחולון, והם מוכרים גם ליחידים, אין בעיה לעשות הזמנה, יגיע לכם הביתה. אוי, נהדר. תודה. כן. אוקיי, יש פה עוד כמה שאלות של חווה ושל טולדנו. אני אשיב קודם כל על טולדנו, שואל או שואלת, מה ההבדל בין סוגי ויטמין E השונים? אז יש באמת 6 סוגים של ויטמין E, אני העליתי כאן, עמית, רואים את המסך שלי? העליתי, ודף ויטמין E באתר שלנו, יכולים להגיע דרך החנות, יש תיאור של כל הנושא הזה שטולדנו שאלה עליו, ויש באמת אלפא ובטא, טוקופרול ואלפא בטא וגמא טוקוטרינול. טוקוטרינול זה מה שיש בשמן קוקוס, והוא לא מגן על אומגה 3.
כשאני מדבר על ויטמין E שמגן על אומגה 3, אני מדבר רק על סוג אחד, די-אלפא-טוקופרול טבעי. עכשיו, יש את הסינתטי והטבעי, קשה להבדיל ביניהם, מה שמאפיין את הסינתטי שיהיה כתוב די-אל-אלפא-טוקופרול. עכשיו, בגלל שכל כך קשה להבדיל, הדרך הכי קלה בשבילכם זה לקנות תערובת טוקופרולים טבעית. ככה זה מופיע בטבע, תערובת טוקופרולים טבעית, שיש בה קצת אלפא, קצת בטא, קצת גמא, והרבה, זאת אומרת, הרבה אלפא. וזה מה שמגן על אומגה 3, זה גם מה שיצרני האומגה 3 מכניסים לתוך השמן דגים עצמו, יש בו קצת אלפא טוקופרול, וזהו. אז הטוקוטרינולים הם לא רלוונטיים לאומגה 3, אני לא אומר שהם לא בריאים, אבל הם לא קשורים להגנה לאומגה 3, וזה לא יעזור אם ניקח אותם. אם זה ענה לך על השאלה, תולדנו, אז טוב, ואם לא, אז תשאלי עוד פעם. עכשיו, שאלה פה חווה, מינון להיריון והנקה. אז אני חוזר למחשבון, הולך פה ובוחר הריון והנקה, וההנחה היא שהאישה היא בריאה, כי אם האישה היא לא בריאה, שתחפש נניח יש לה סכרת הריונית, שתחפש את עצמה בסוכרת, שזה יהיה מינון יותר גבוה, אבל נניח שהאישה היא בריאה, והיא לקראת ההיריון, או היא כבר בהיריון, או היא מניקה, אני ממליץ עוד לפני ההיריון. טוב, היא לא שוקלת 30 קילו, אבל היא תשקול נניח 65 קילו. אז חשב את המינון המתאים לי, ושוב פעם נקבל טווח מינונים, בין 4 ל-6 קפסולות ביום, ויטמין E במידה והיא סובלת מאיזושהי דלקת, ואו לא אוכלת מקורות לויטמין E שהסברתי קודם מה הם. כן, וזה נכון, זאת אומרת, רוב הנשים בהיריון, אני ממליץ להם לקחת לפחות 6 קפסולות ביום, ואני ממליץ על זה 3 חודשים לפני ההיריון. יתירה מכך, יש מחקרים שמראים שאינדקס אומגה 3 משפר את הסיכוי להיכנס להיריון. גם לגבר, דרך אגב. אוקיי, בואי נראה. אוקיי, זוהר רוצה להיות בהרצאה של לחם, אז אביטל, כשתעשי הרצאה של לחם, תשלחי לרשימת התפוצה. פספסת שאלה לגבי המגנזיום, גיא. איפה השאלה הזאת? תקריאי לי. מעל ההרצאה של הלחם. אני מציעה שבאמת מי שכרגע נשאר ורוצה לקבל מידע, אז שפשוט ירשום את המייל שלו ואני אכניס אותו לתפוצה, ואז אני מוציאה ניוזים מרוכזים והוא יוכל לקבל את המידע. אוקיי, אז הנה, כל מי שנמצא פה, אבל יש לנו את המייל שלו, אביטל, תקבלי את זה מאור. מעולה, יופי, בסדר גמור. אז אני אדאג לקחת את המיילים ואז אני אכניס לתפוצה. אני לא רואה את השאלה על מגנזיום, עמית. למה יש המלצה על מגנזיום? מה עושים אם בהשפעת לקיחת המגנזיום נדחה המחזור? אוקיי, המלצת מגנזיום, את תראי אותה מופיעה, אני אבחר פה תסמונת אחרת, אני אבחר תסמונת טורט, ואת תראי שמופיע מגנזיום. נניח ילד במשקל 45 קילו עם תסמונת טורט, רגע, אופס, לא יצא לי טוב. יש תסמונות ומצבים שחסר מגנזיום במוח, והוא משפיע בייחוד על טיקים ואובססיות. יש הורים שנותנים מגנזיום גם לילדים אוטיסטים, שהם מגלים שזה עוזר, והמיוחד במגנזיום שלנו, במגנזיום טהורט, שכשמגנזיום קשור לטהורין, הוא עובר את מחסום הדם למוח. כשלוקחים מגנזיום בצורה מינרלית, הוא בכלל לא נספג כמעט במעיים, אבל גם אם לוקחים אותו בצורת מלחים אורגניים, מה שנקרא סטארט או פינקולט או ציטרט, גם הוא לא עובר טוב את מחסום הדם למוח, למרות שהוא עובר את מחסום המעיים, ואז אתם רואים פה שבתסמונת טורט מופיע גם מגנזיום. אני לא שמתי את זה, אני חושב, בהמלצה לאוטיזם, אבל יש הרבה ילדים אוטיסטים שמקבלים, בואו נראה PDD מופיע, יש הרבה ילדים שמקבלים מגנזיום גם כשהם סובלים מאוטיזם. זה לא מופיע פה, אבל זה שווה לנסות. ילדים אוטיסטים גם עושים אמבטיות מגנזיום, שזה מאוד עוזר להרגיע אותם, שזה מגנזיום אחר. עכשיו היא שאלה למה זה מופיע, אני לא חושב שמגנזיום, עודף מגנזיום לא יכול להשפיע על המחזור, וגם אי אפשר לקבל עודף מגנזיום מתוסף. צריך לקחת כמויות גדולות מדי שאף אחד לא ימליץ לכם לקחת. אז אם מישהי ראתה הפסקת מחזור כפונקציה של נטילת מגנזיום, כנראה שהיא נכנסה להיריון. אבל אם, את יכולה לאתגר אותי אם מישהי שאלה את זה. אבל אני לא מכיר קשר בין נטילת מגנזיום להפסקת, לא מכיר קשר נסיבתי.
אוקיי. אז זהו לנו, גם בפייסבוק אין שום דבר. אני חושב שאפשר לסיים. אז יופי, אני מודה לכל מי שנשאר איתנו פה, האמיצים והדבקים במשימה, 14 איש, ואנחנו נסגור את הבמה, ונשלח לכם מתכונים לפי רשימת התפוצה, ומי שרוצה יוכל ליצור קשר איתי, יוכל ליצור קשר עם אביטל, נתתי את המייל, אתם מכירים אותנו. אביטל, היה כיף גדול גדול, אני כבר אוהב לאכול את ה... בפעם הבאה אולי תבוא לפה וגם תוכל לטעום. אפשר לשחרר ולעשות, לשחרר את הקורונה ולעשות... סדנה? אני צריך להעביר דוח קורונה היום, זה פעם ב3 ימים. עם התוקף. סדנת לייב. יאללה, בפעם הבאה אנחנו עושים סדנת לייב. להתראות לכולם. תודה רבה. ביי ביי.